בוקר טוב. כן, אפשר? ברוכים הבאים אצל קורתי. אנחנו היום מתקדמים מאוד באורח חשוב מאוד. בבקשה, גברת. אז אנחנו לא נציג אותך יותר מזה. כולנו יודעים מי אתה, מה היה פועלך, מה עדיין פועלך. אבל אתם לא מכירים את אשתי. אנחנו גם את אשתך מכירים. ואנחנו מאוד מאוד מעריכים, אני לפחות מדברת בשם עצמי, את האמנות שלה, מאוד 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 ראויה, והנה, נכון? אז, ואנחנו מאוד שמחים שהחלטת להצטרף אלינו, מאוד מאוד שמחים. מה שאנחנו באמת רוצים להגיד לשניכם, שזה לא מובן מאליו. אנחנו, אתם לא מבינים כמה אנחנו מעריכים את המאמץ הזה שעשיתם. ותודה ליומי. ויומי שהביא אתכם, ביקש, אבל הצליח, ואנחנו באמת חשים מאוד מאוד אסירי תודה, ואנחנו מקווים שנהיה ראויים לדברים שאתה תאיר בהם את עינינו. הנוהל שבדרך כלל אנחנו מתכנסים לשעתיים, המרצה מרצה, כשעה, ואחר כך יש מקום לשיח ושאלות. אנחנו הפעם, אבל ניתן את זה בידיך. אתה תרצה גם את מלוא השעתיים, זה בסדר. וכשתחליט, אם תחליט, אנחנו נפתח את זה לשאלות של הנוכחים כאן בחדר. אני מצטערת, אנשי הזום, היום זה לא ילך. יש המון אנשים, יש כ-100 איש. אז כדי למנוע את הבלגן, אנחנו נתמקד אנחנו נתמקד בנוכחים בחדר, נתן את רשות הדיבור בצורה מסודרת, כרגיל, אנחנו לא מתלהמים, אנחנו מאוד מקפידים בגלל שיוסקה יושב איתנו ככה עם השוט הנעים של להתנהג כמו שצריך. לא מתפרצים, לא ישראלים. אני חושב שאני צריך להגיד שהמיוחד בחבורה הזאת זה הנימוס. יש פה הרבה מורים. לא ישראלי. יש פה הרבה מורים. זה לא ערובה, אבל בכל אופן, אז בבקשה, מר אולמרט, אנחנו מראים. אולמרט. זה אחד הדברים שלא הצלחתי. להשריש, זה אולמרט ולא אולמרט. למרות שאני חושב שמהמוצא הגרמני של השם, כאילו זה נוטים להגיד אולמרט, נכון? כן, בגלל העיר אולם. כן, אבל... זה נשמע עיר הולדתו של איינשטיין. כן. אז חברת אתם, מר אולמרט, בבקשה. באמת, השם של אבא שלי תמיד אמר לי, ששאלתי אותו מאיפה המקור של השם, אז הוא אמר לי, המקור של השם שלנו הוא מפרוסיה, מגרמניה. למרות שהסבא שלו היה ברוסיה, זאת אומרת, נולד ברוסיה. ובמשך השנים, כשהתפרסמתי ככה יותר מחוץ לישראל, קיבלתי לא מעט מכתבים. מבני משפחת אולמרט, לכל מיני אולמרטים מגרמניה, שכותבים אולמרט, O-L-M-E-R-T, כמוני, והם מאוד רצו לדעת שאנחנו קרובי משפחה, ואני הייתי צריך להחזב אותם, לצערי. אין לי קרובי משפחה שם, בגרמניה. אני מציע שאני... פחות או יותר אדבק במה שככה בחילופים עם, כן, עם חיליק. יחיאל. דיברנו קודם על הזירה היותר רחבה, ולאחר מכן כל מיני ככה התרשמויות מהתנסויות שהיו לי בכמה מהתפקידים שמילאתי. אז כשמדובר על המצב הגיאופוליטי, נדמה לי שהיום אי אפשר שלא להתחיל ב... אירוע הכי דרמטי שמתרחש בימים האלה באוקראינה, במבחן בין הרוסים לאוקראינים והמשמעויות וההשלכות שיש לזה על הזירה הבינלאומית הרחבה בכלל. אני רוצה להתחיל דווקא במשהו שאני למדתי אותו ועקבתי אחריו בצורה מאוד אינטנסיבית בתקופה שהייתי ראש ממשלה ו... נוצר איזה סוג של שיח בין נשיא רוסיה, פוטין לביני, בלא מעט פגישות שהיו בינינו, ושיחות ארוכות, גם שיחות טלפוניות. פוטין הוא אדם שבהקשר שלנו הגדיר את עצמו מהיום הראשון, הוא אמר לי, שיהיה לך ברור, אני לא אנטי-ישראלי,
אני חושב שהקומוניסטים היו מטומטמים, חד צדדיים ואנטי ישראליים. אני לא שם. אני לעולם לא אתן יד לסיכון ביטחונה של מדינת ישראל. הוא היה תמיד מרחיב ומספר שמיטב חבריו מסנט פטרסבורג, מימי ילדותו, שם הוא גדל, הם יהודים שגרים בישראל, והוא הרבה פעמים ביקר כאן והיה נוסע איתם לאילת, לבלות על חוף הים ולראות את הבחורות היפהפיות הישראליות וכו'. המורה שלו מכיתה א' גרה בתל אביב, הוא קנה לה דירה, כי היא הייתה דלת אמצעים, והוא מאוד דאג לה, והוא לא אנטי-ישראלי. אבל הוא מיד הוסיף, שלא יהיה צל של ספק. רוסיה היא אימפריה, ואנחנו לעולם לא נוותר על האינטרסים האסטרטגיים שלנו, בכל מקום שבו יש לנו השפעה. כשההשלכה כמובן המיידית הייתה בהקשר של השכנים שלנו, ובעיקר הסורים ששם בתקופה שאני הייתי ראש ממשלה, זו הייתה נקודת האחיזה המרכזית של רוסיה. והוא אמר, אני לא אוותר על האינטרסים שלנו, אני לא אתן יד לסיכון ישראל, אבל אני לא אוותר על המעמד ועל האינטרסים שלנו. זה פיתח סדרה של שיחות לגבי האמצעים שהוא נותן בידי סוריה. אני לא פעם התווכחתי איתו על זה והסברתי לו שכשהוא נותן טילים, או שהוא צפוי לתת טילים, אז הוא היה צפוי לתת טילים, את הטילי S-300, שהם היו הטילים האסטרטגיים להגנה שרוסיה פיתחה, הוא בעצם מעודד תוקפנות. כי ברגע שיש למדינה כמו סוריה אמצעי הגנה כל כך אפקטיבי כמו ה-S-300, זה עלול לעודד אותה לנקוט במהלכים התקפיים בהנחה שיש לה אמצעי הגנה טובים. ואותו דבר לגבי איראן אמרתי, שהיא גם כן אויב, אמנם לא בקו הראשון, אבל בכל זאת אויב מאוד משמעותי שלנו. והספקת הטילים לאיראן היא גם דלק גרעיני, אבל זה סיפור אחר, יכולה להיות מאוד משפיעה. התשובה שלו הייתה שהטילים שהוא מספק, שהוא צפוי לספק, הם טילים הגנתיים. והוא אומר, טילים הגנתיים, מה יש לך לפחות? אם המטוסים שלך לא יהיו מעל דמשק, הם לא יפגשו את הטילים שלי. כמובן, אני עניתי מה שעניתי. יש לזה איזשהו אגף צדדי קטן של דבר שקרה. בסופו של דבר, בכל תקופת כהונתי, הוא לא סיפק טילי S-300. לא לאיראן ולא לסוריה. והיה לזה, כן, היה לזה איזשהו הקשר. שהיה באחת השיחות שהיא תועדה מכל מיני כיוונים. אבל לכל אורך הדרך הוא חזר ואמר לי שלא יהיה לך צל צילו של ספק. אנחנו לעולם לא נשלים עם הצבת טילים אמריקאים על הגבול הרוסי במדינות שהיו פעם חלק מברית ורשה. והכוונה הייתה לפולין ולצ'כיה ולאוקראינה ולכל המדינות האלה. ולא פעם בשיחות, הוא ידע, היו לו מספיק מקורות לדעת, שיש לי יחסים די אינטימיים עם הנשיא האמריקאי, אז הוא היה לא פעם אומר לי, תגיד לחבר שלך, לעולם לא נשלים עם זה. מה שאני רוצה קודם כל לומר, זה שהעמדה המאוד תקיפה ומאוד נחרצת של פוטין, שהיא השתקפה עוד בכל מיני דברים אחרים שהוא נהג לומר, זה, רבותיי, העולם שאני ירשתי במידה רבה כנשיא רוסיה, שבו יש מעצמה אחת, זה לא העולם האמיתי. יש שתי מעצמות לפחות, בינתיים גם סין שינתה במידה מסוימת את האיזון, ואנחנו לעולם לא נשלים עם זה, שאנחנו לא נהיה בקדמת הבמה. אני שוחחתי על כך לא פעם עם בוש,
ואמרתי לו שאני חושב שאי אפשר ברצינות לצפות ליצור מערכת יחסים יותר מתואמת עם הרוסים, אם פוטין הוא מה שנקרא backseat driver. אמרתי לו, אם אתה רוצה להגיע לאיזשהו סוג של שיתוף פעולה עם הרוסים, פוטין צריך לשבת בקדמת המכונית יחד איתך. גם אם אתה מחזיק בהגה, צריך שתהיה לו יד סמוכה להגה, שאם לא כן, זה מצב שישמור על מתח מתמיד, שיש לו כל מיני התפתחויות אפשריות. בהקשר של הטילים, דרך אגב, אני אמרתי לו פעם, באחת השיחות, אמרתי לו, פרזידנט, למה אתה מודאג מהטילים האמריקאים? הם טילים הגנתיים. אם המטוסים שלך לא יהיו מעל ורשה ולא מעל פראג, לא תפגוש את הטילים האמריקאים. הוא היה מאוד מהיר, זה לקח לו כמה שניות, הוא אמר לי מה לדיאץ. זאת אומרת, תפסת אותי. כי זה היה הנימוק שהוא השתמש בו בהקשר שלי. אבל היה ברור לכל אורך הדרך. כלומר, אני לא חושב שמישהו צריך להיות מופתע מהרגישות הקיצונית שהייתה לרוסים ושהייתה לפוטין. הוא הבהיר את זה בכל דרך אפשרית, שרוסיה היא מעצמה עולמית, ושצריך להתייחס אליה בהתאם, ושהמצב הזה שבו המערב באופן הדרגתי, לאחר נפילת המשטר הסובייטי וההצטמצמות של רוסיה, המעבר של המדינות שסובבות את רוסיה לנטייה לכיוון המערב בכלל, וחלקן גם הצטרפו לנאטו, וחלק גדול מהן הצטרפו לאיחוד האירופאי, רומניה, פולין, צ'כיה, כולן מדינות שהן חלק מהאיחוד האירופאי. כל זה יצר תחושה של אי נוחות, של חוסר יציבות ושל דאגה. לנו זה נראה מוזר מבחוץ, כי לכאורה איזה סכנה ביטחונית, קיומית, אמיתית, קיימת לרוסיה, גם אם כל המדינות שמה סובבות אותה. איזושהי מדינה הייתה שוקלת ברצינות לערער על הביטחון הרוסי, לפגוע בטריטוריה הסוברנית הרוסית, במקום כזה או במקום אחר, אבל אנחנו צריכים לראות את זה בקונטקסט של ההיסטוריה הרוסית המודרנית, ודאי מאז מלחמת העולם השנייה ואחריה, בשבילם העובדה שיש מין מצב כזה שרוסיה מוקפת במדינות שהן חלק מברית צבאית שמיועדת נגד רוסיה, on the first place, זה היה מצב שהזמין התייחסויות רוסיות, ואנחנו ראינו את זה בכמה הזדמנויות. פעם אחת זה היה באימות עם גרוזיה, כן. צ'צ'ניה זה סיפור אחר, זה סיפור שולי בתוך רוסיה, אבל גרוזיה זה כבר היה סיפור אחר. אני חייב לומר שבאימות שהיה אז, אני סירבתי לגנות את רוסיה, משום שמי שהתחיל בפועל בפעילות צבאית היו הגרוזינים. היה אז נשיא סקיאשווילי, שהיה דובר אנגלית רהוטה, היו לו איתו פגישות עוד כשהייתי ראש עיריית ירושלים, והוא בא לבקר בארץ. הוא היה מאוד רהוט באנגלית, הוא היה בוגר אוניברסיטה אמריקאית וכו', אבל הוא היה איש בלתי מאוזן, והוא פירש לא נכון את האהדה שהייתה לגרוזיה באותה תקופה, בגלל העובדה שהוא היה הרבה יותר קומוניקטיבי מאשר ופתח קצת יותר את גרוזיה בהשוואה לגורמים אחרים. והתוצאה הייתה שבאיזשהו שלב הוא התגרה ברוסים ונכנס בהם, התחיל בפעולה צבאית, ואז הרוסים הגיבו כפי שהגיבו. זה היה באוגוסט 2008, תוך כדי המשחקים האולימפיים. אני לא הגבתי, והנשיא בוש פנה אליי אז ואמר לי, למה אתה לא מגיב? אמרתי לו, משום שגם אם יש על ידך בריון לא סימפתי כמו הרוסים,
זה לא חיוני להתגרות בו ולחשוב שאתה יכול לפגוע בו, משום שיש לך, צפויה לך איזה סוג של תמיכה בינלאומית מכל המדינות שבאופן טבעי, במסגרת ברית נאטו וכו', היו מאוחדות נגד הגרוזינים. הרוסים שמו לב לעובדה שאני לא הגבתי, ויום למחרת התקשר איתי הנשיא הרוסי דאז, הנשיא אז לא היה פוטין, פוטין היה ראש הממשלה, אם אתם זוכרים, היה מדוודב, ואמר לי שהם חיוני מאוד שאני אגיע מיד לסוצ'י, אם אני מוכן לבוא למחר או למחרתיים לפגישה איתם בסוצ'י. אמרתי, איך אומרים, עד כאן, יש גבול בין זה שאני לא מותח ביקורת פומבית על הרוסים, לבין זה שאני תוקע את שתי האצבעות שלי בעיניים של הנשיא בוש ושל האמריקאים, ורץ לכיוון השני, ואמרתי לו, עוד חודש, עוד חודשיים, כרגע אני לא יכול, יש אצלנו כל מיני, אני עסוק במסע ומתן עם הפלסטינים וכו'. אני רוצה איכשהו לתת איזושהי תמונת מעטפת לכל העניין. לפי דעתי, זו הערכתי, שיש לה קצת סימוכין מדברים ששמעתי ממקורות אמריקאים מוסמכים. לפי דעתי, פוטין הוא איש חולה. הוא איש חולה פיזית, לא נפשי, לא אמרת, הוא לא אולי מנטלית במובן מסוים, אבל הוא לא, אמרת, הוא לא צלול או משהו כזה. אני מכיר אותו היטב פיזית. אני ישבתי לידו שרות שעות במרחקים כאלה, והוא נראה לי חולה בפניו. אי אפשר שלא לראות שהוא כנראה מקבל איזה שהם טיפולים שמשפיעים על ההופעה שלו, גם שפת הגוף שלו השתנתה. ולפי דעתי, אני חושב שמה שהשפיע על המהלכים עכשיו, לא איזשהו אירוע ספציפי שהראה עכשיו. אוקראינה עוד לא התקבלה לברית נאטו. עוד לא הוצב שום כלי נשק מאיים ממשי באוקראינה. להפך, ההיסטוריה מראה שאחרי שהתפרקה האימפריה הסובייטית והאוקראינים היו המדינה שהייתה הכי מצוידת בנשק גרעיני, היא ויתרה מיוזמתה על הנשק הגרעיני הזה, ולא להפך. אז לא היה שום דבר בנסיבות הבסיסיות האלה, שהרוסים לא רוצים, מעבר למה שהיה כמובן ב-2014 בקרים. הקרים זה הייתה סוג של אזהרה, אבל היא גם כן הייתה, היא הייתה בלתי נסבלת, אבל העובדה האמיתית הייתה היא שרוב תושבי קרים ראו את עצמם רוסים. אני גם מכיר כאלה שהם פה חלק אפילו מהמאבטחים שלי וכולי, שהם במקור מקרים, והם כולם העדיפו את רוסיה על פני אוקראינה. כלומר, קרים הייתה איזשהו מין מצב שבו הרוסים יכלו להגיד, קרים הייתה תמיד חלק מרוסיה, אנחנו ויתרנו על קרים, עכשיו אתם מכריזים על עצמכם כמשני אוריינטציה מבחינת היחסים, אז אנחנו, את המתנה שקיבלתם, אנחנו רוצים לקחת מכם. כמובן שזה לא בדיוק מה שאנחנו היינו רוצים שיקרה, אבל זה עדיין לא חצה איזשהו גבול שאי אפשר היה להבליג עליו. אני חושב שמה שקורה לפוטין, לפי הערכתי, זאת הערכה שאין לה מעבר לזה שום סימוכין, זה ניסיון שלי להבין את הדחיפות שלו. לפי דעתי, אופק הזמן האישי שלו השתנה, והוא ראה כמשימת חייו להחזיר את רוסיה למעמד שהוא חושב שראוי לה להיות בו, וכשהתברר לו שאולי אופק הזמן שלו הוא הרבה יותר קצר ממה שהוא חשב שיש לו, אז הוא הרגיש את הדחף לנסות לשנות את המציאות הזאת, תוך שהוא מסתמך בין היתר על החולשה הנראית לכאורה בצד המערבי, הפילוג העצום שיש היום בתוך האומה האמריקאית, שהוא נושא מטריד מאוד שעדיין רחוק מלהיות פטור, החולשה שמקרין ביידן, החולשה הפיזית שמקרין ביידן, יש משהו
התנהלות של ביידן שלא מקרין לא עוצמה ולא נחישות, וההערכה שלו שייתכן מאוד שארצות אירופה גם כן יספגו איזשהו מהלך מהיר סובייטי. כמובן שהיום בטווח הזמן של הימים האלה אחרי חודשיים ברור שכנראה כמה מהנחות היסוד של של הנשיא הרוסי הובהרו כמופרכות. הוא אמר לי פעם בכינור באחת מהשיחות לאחר מלחמת לבנון השנייה, הוא אמר לי, מר אולמרט, לא תמיד מהלכים צבאיים מתפתחים כפי שרוצים אותם. הוא אומר לי, החיילים שלך, הוא אמר לי, החיילים שלך בבינץ' בייל מבינים את זה. היה אחד המקומות שהיה לנו שם עימות לא פשוט, והוא היה עימות, מקום מאוד סימבולי בתודעה של הלבנונים, של החיזבאללה, כי שם נסראללה את נאום הכביש המפורסם, הכבישים המפורסם שלו, קוראי הכביש המפורסם שלו. אז מסתבר שהוא העריך את זה לגבינו, למרות שאולי עוד 15 שנה הוא יהיה מאושר מאוד אם התוצאות של המלחמה הזאת יהיו כמו התוצאות של המלחמה שלנו בלבנון, אבל זה סיפור אחר. אבל התברר שהצבא איננו צבא, שלא יעלה על הדעת שפוטין ברצינות העריך שחודשיים לאחר שהוא ינסה להיכנס לאוקראינה, עדיין הוא יהיה בשוליים הפריפריאליים ולא יצליח באמת לכבוש אפילו עיר אחת לגמרי. הוא עדיין, והוא יספוג כמות כזו של אבדות וכמות כזו של נזקים כלכליים. היה אצלי אתמול איש עסקים אנגלי שמעורב היטב במה שמכיר היטב את המציאות ברוסיה, והוא מספר שהוא היה מעורב בהקמת מפעל כוח גדול ברוסטוב. הוא אומר שהם מצלצלים אליו ואל מי שהיו שותפים בהקמת אותה תחנת כוח, ואומרים אין לנו חלקי חילוף תוך זמן, תוך זמן של ימים אנחנו נצטרך לסגור את המפעל כי אנחנו לא נוכל להפעיל אותו. וזה נכון לא רק לגבי המפעל הספציפי הזה, חסרים חלקי חילוף בכל תחום מתחומי החיים, החל מחלקי חילוף לכלי רכב, צ'יפים להפעלת כל המערכות, ויש להם מערכות מתוחכמות, וככל הנראה גם מלחמת הסייבר, שזה נושא שהם פיתחו אותו מאוד במשך השנים האחרונות, גם לאוקראינים יש מערכת סייבר לא מבוטלת ועם יכולות לא מבוטלות. בקיצור, זה נראה כאילו העניין הזה תקוע באיזשהו... לא, שבכלל כל המערכה הזאת, כל המהלך האסטרטגי הזה נשאר תקוע, ולכן יותר ויותר עולות שאלות שאנשים, אני שומע אותן מכל מיני אנשים ששואלים אותי, מה האפשרות שהוא יגיע להפעלה של נשק גרעיני, לפחות נשק גרעיני טקטי. אני חושב שזה לא יקרה. אני חושב שברגע לפני, שזה... לפני כן יש חומר כימי. אין הבדל, כימי. אין הבדל. אני רוצה לומר משהו לגבי העניין של הנשק הכימי. אני אומר את זה בזהירות, אני יכול להגיד כאן שכמישהו שנקט בנושא הזה, קיבל החלטות פה במדינת ישראל בנושאים האלה, ואני לא יכול לפרט, תראו רבותיי, בסוריה הפעילו נשק כימי. הרי יש מידה מסוימת של טירוף שאנחנו חושבים על זה. כשאסד הרג 400 אלף סורים מאזרחי מדינתו, העולם לא הזדעזע. אבל כש-200 איש נהרגו מנשק כימי, כל העולם קפץ ממקומו. תאמינו לי של-400 אלף איש האלה שנהרגו על ידי אסד, לא היה שום הבדל אם הם נהרגו מנשק כימי או מנשק אחר. הם נהרגו. אז יש איזושהי הגזמה בעניין הזה. בסופו של דבר, אם המדובר הוא בהפעלה של נשק כימי, אני חושב שזה נכנס לתוך ההגדרה שהנשיא האמריקאי הגדיר, שזה חציית קו אדום שבה הם יצטרכו להגיב, ואני מעריך שלפני שתהיה נכונות לעשות הפעלה של נשק הזה, יכול להיות
תהיה תגובה פנימית בתוך רוסיה, כולל תגובה של האנשים שנמצאים מסביבו ושלא ברור, עדיין לי לא לפחות, אין שום מידע שאני יכול להגיד שאני יודע שיש התחלה של איזושהי תסיסה שיכולה להביא לשינוי פני המשטר שם. אבל זה בהחלט דבר שעלול לקרות, שאני לא פוסל אותו. אם הפעלה של, התגררות להפעלה של נשק לא קונבנציונלי, היא הזמנה לסוג של עימות שיכול להיגמר באסון גלובלי. וזה לפי דעתי לא דבר שפוטין יהיה מוכן לו. אז השאלה היא מה יקדם למה? היכולת של הרוסים לקבוע איזה שהן עובדות בסיסיות באוקראינה, לפחות באזורים המתבדלים או באיזה שהן בגבול הדרומי של אוקראינה, כלומר דרומי מערבי באזור הים השחור, באזור אודסה וכו', שיאפשרו לו לסיים את המהלך הזה באיזשהו הסכם שהוא רחוק מאוד מלהיות הגשמה של המטרות שלו, או שלפני כן תבוא התמוטטות כלכלית, או תהיה מצב שיכול לגרום לאי שקט פנימי גדול מאוד ברוסיה, שמצטרף לעובדה, אנחנו לא זוכרים את זה היום, אבל בזמן שהרוסים פלשו לאפגניסטן, בנקודת זמן מסוימת התחילו להיות הפגנות של בני משפחות ושל הורים של חיילים שנהרגו באפגניסטן, ולפי דעתי בכל תקופת שהותם באפגניסטן נהרגו פחות רוסים ממה שנהרגו בחודשיים האחרונים באוקראינה. אז למעשה המצב הזה נמצא במצב ביניים כזה שבין אפשרות להגיע לאיזשהו הישג מינימלי שגם האוקראינים עם כל המחובים שלהם וההרס שנגרם בכל זאת והקורבנות שלהם ישלימו איתו ויראו בו בכל זאת הישג שהם שמרו על עצמאותם. הוא הרי התחיל את המערכה בזה שהוא אמר שאוקראינה היא לא מדינה, היא לא עם, אין לה שום זכות קיום עצמאית, והכוונה בעצם הייתה לספח את השלטון שלה לתחת פיקודו כדי לשנות לחלוטין את ה... אז ברור שזה לא יקרה. אם זה לא יקרה וההישג שלו יהיה הישג שולי ממש בפריפריה של של אוקראינה, עם החלשות מאוד משמעותית, ואולי הדבר החשוב ביותר, איבוד ההרתעה הצבאית הקונבנציונלית של רוסיה. אנחנו כולנו חיינו תחת הרושם המוגזם שיצרו מדינות המערב בעיקר, ויכולנו לקרוא את זה פה בהרבה מאוד מאמרי פרשנות, שהרוסים יש להם צבא אדיר, הצבא שלהם הוא אדיר, יש להם צבא הכי גדול, הכי מצויד, הכי מודרני, הם ייכנסו לאוקראינה תוך יומיים, הם יעיפו את הכל, ישנו את הכל וכו'. מה שנחשף במלחמה הזאת, שזה אולי האובדן הגדול ביותר של הרוסים, זה אובדן כוח ההרתעה והיכולת של הרוסים להשפיע באמצעות הפעלת האמצעים קונבנציונליים. עכשיו, החשש שהם יפלשו למולדובה, יפלשו לפולין, יפלשו... הם לא יכולים. הם לא יכולים. הם כבר עכשיו את הכוחות שהם מפעילים באוקראינה, הם מותחים עד הקצה, הם הרי ביקשו אפילו סיוע באמצעי לחימה מהסינים, כי הם כבר מתוחים עד הקצה. לפתוח חזית נוספת רחבה נגד מדינות, מעבר לעובדה שזה חציית אותו קו שעליו דיבר הנשיא האמריקאי, שיצריך תגובה של מדינות נאטו, לפי דעתי זאת לא אופציה. אז כמובן, תראו, אנחנו כולנו מדברים בערכות, בניתוחים שלא מבוססים על ידע יומיומי של מודיעין שבא מכל המקומות האלה, אבל הערכה המושכלת שלי היא שכרגע המצב בזירה הזאת, שהיא בעצם מכתיבה את כל מה שקורה היום על פני כדור הארץ, זה שהרוסים בסופו של דבר יצטרכו להתפשר עם משהו שהוא הישג שולי, מינימלי,
אובדן יוקרה עצום, אובדן היכולת לתמרן בזירה הבינלאומית, וניסיון לבסס את ההשפעה שלה בגזרה יותר מצומצמת, שהיא אולי מעסיקה אותנו, אבל שהיא פחות מהווה איום על הסדר העולמי. זה עם האיראנים קצת, עם כל מיני גורמים יותר רדיקליים בקרב האזורים של אפגניסטן, של פקיסטן, של איראן וכדומה. אבל אלה מסוג הבעיות שאנחנו חיים איתם, העולם חי איתם עשרות שנים, והוא ידע לחיות איתן לפי דעתי גם בעתיד, אבל זה לא בראייה כפי שאני רואה את הדברים, בין האפשרות שזה יפרוץ מעבר לכל הציפיות לקראת איזשהו עימות גלובלי, לבין ירידה הדרגתית למשהו שיאפשר להגיע לאיזשהו הסכם מתקבל על הדעת מבחינת שני הצדדים, הסכם לפי דעתי עם הישג גדול לאוקראינים ולמערב וגם למנהיגות של ביידן. היכולת של ביידן לגייס את כל מדינות אירופה וגם מדינות במזרח אסיה, כולל יפן וקוריאה כמובן ומדינות אחרות ואוסטרליה וכולי, לתוך המערכה הזאת, זה בהחלט היה דבר שמלכתחילה לא נראה היה ברטוריקה ובעוצמות שביידן מקרין שהוא מסוגל לעשות את זה, אבל מסתבר שבכל זאת איכשהו העובדה היא שזה נוצר, וזה בוודאי מחזק את המעמד הדיפלומטי שאמריקה איבדה אותו באופן דרמטי, במיוחד בשנים שבהם טראמפ היה בשלטון. חלק מזה לפי דעתי היא החזירה לעצמה במערכה הזאת ובאמצעים שהיא נקטה ושהיא גייסה את כל המערכת האירופאית לשתף פעולה איתה. גם הסיוע בהיקפים האדירים שאמריקה נתנה בתמיכת הקונגרס, שהוא רק על הקסקס, הוא בשליטה של הדמוקרטים. בכל זאת יש שם אופוזיציה רפובליקנית חזקה מאוד, ובכל זאת הוא הצליח לגייס מיליארדים, ואני שמעתי ממקורות אוקראינים שהם בכלל מתכננים התקפת נגד תוך כמה שבועות, בהתחשב באמצעים שהם קיבלו והם ממשיכים לקבל, גם מטוסים וגם טילים וגם רחפנים וכל מיני דברים אחרים מהמערב. אני חושב, עוד פעם, כל זה מוביל בסופו של דבר לקראת דעיכה הדרגתית, שהיא תהיה כרוכה בעוד אובדן של אלפי חיי אדם בכל הצדדים, אבל בעיקר בצד האוקראיני, אבל בכל זאת עם שמירה על עצמאותה ועם שמירה על השלטון הנוכחי של אוקראינה. יש מדינה אחת שחשבה שהיא יכולה לשחק בכל הכיוונים, אני מדבר על המדינה שלנו בהתחלה, אני הסתייגתי מזה, למרות היחסים האישיים הטובים ביותר שנשמעו לי עם פוטין במשך הרבה מאוד שנים, אני מהרגע הראשון חשבתי שאנחנו צריכים לנקוט עמדה חד משמעית ולהפסיק להבהיל את עצמנו עם מה שהרוסים יכולים לעשות לנו בצפון. הם לא יכולים לעשות, הם לא רוצים לעשות, אין להם שום עניין כרגע לפתח איזושהי זירת חיכוך נוספת שבה הם לא יכולים להרוויח כמעט שום דבר, ולכן לפי דעתי העמדה שנקטנו מלכתחילה, שהיא הצטיירה, שהיא הצטיירה כאילו אנחנו מאססים מלמתוח ביקורת, לפי דעתי הייתה עמדה לא נכונה, גם מבחינה מוסרית וגם מבחינה מעשית. אנחנו צריכים לא לשכוח שמדינת ישראל, אחרי אוקראינה, אולי המדינה היחידה בעולם שעלולה למצוא את עצמה לא בדיוק באותו מצב, אבל במצבים שדורשים פנייה לזירה הבינלאומית, במיוחד לארצות הברית, כדי לסייע לה. מה היינו יכולים להגיד, מה היינו חס וחלילה, אלוהים ניצבים באותה עמדה,
מה היינו אומרים אילו ארצות הברית הייתה אומרת, טוב, יש פנים לכאן, אבל יש גם פנים לכאן. ובעניין הזה צריך להיות זהיר. למה פוטין נפגש עם בנט? פוטין היה נפגש עם בנט כמו שהוא נפגש עם ארדואן, למרות שהיו מתיחות ביחסים שלהם עם טורקיה, מסיבה אחת. לא נותרה אף מדינה אחרת, כמעט, שהרוסים יכלו להידבר איתה מבלי להשפיל את עצמם. הרוסים לא יכלו לפתח הידברות עם אמריקה כשהיא מפעילה מערך סנקציות כזה, ונשיא ארצות הברית עומד מול כל הטלוויזיות של העולם ואומר, הנשיא הרוסי הוא רוצח. כשהנשיא הרוסי הוא רוצח, הנשיא הרוסי לא יכול לדבר עם האמריקאים, ולא עם בוריס ג'ונסון שאומר עליו דברים דומים, ולא עם מקרון שאומר עליו דברים דומים. עם בנט, זה כן, אני אספר לכם אנקדוטה מהתנסות אישית, איך קוראים דברים כאלה. אחרי שאנחנו חיסלנו את הכור הגרעיני בסוריה, היה סיכום, מלכתחילה היה סיכום ביני לבין בוש, שאנחנו נחלק בינינו, אנחנו הערכנו לקיימת אפשרות שבעקבות החיסול הגרעיני, החיסול הכור הגרעיני תפרוץ מלחמה כוללת במזרח התיכון. והיות ואנחנו שמרנו בסוד כמוס ושום מדינה חוץ מארצות הברית וראש ממשלת בריטניה שאני שיתפתי אותו במידע הזה בשבוע האחרון מכל מיני סיבות כרגע לא חשובות, אף אחד לא ידע על זה. עכשיו תארו לעצמכם שהמטוסים שלנו בלילה מפציצים ובבוקר נופלים מאות טילים סורים שהיו מוכנים כבר על קני הירי שלהם בסוריה, נופלים בתוך מדינת ישראל ופורצת מלחמה כוללת. כל אחד היה, כל העולם היה נסער ואומר, מה, למה התקפתם? מה עשיתם? מה פרצתם? היינו חייבים להכין מראש מערך הסברה שקראנו לו ליגת על. והכנו תיקים לכל מדינה ומדינה בהתאם למדינה ולנסיבותיה וכו'. ובוש ואני חילקנו את המנהיגות העולמית, מי יעדכן את מי. את פוטין, אני אמרתי לו, אני מעדכן ואף אחד אחר לא. שבוע אחרי החיסול הכור, כרגע לא חשוב כל מה שהתרחש מסביב, בינתיים אנשים שלנו, צוותים שהוכנו מראש, נסו לכל מיני מדינות עם תיקים מסודרים כדי להסביר, למרות שלא פרצה מלחמה כוללת, אבל עדיין היה לנו עניין להסביר מה הסורים רצו לעשות. מתקשר איתי הנשיא בוש ואומר לי, תשמע, הספקת כבר לדבר עם פוטין? אמרתי לו, טרם. אז הוא אומר, תראה, קונדי רייס ובוב גייטס יוצאים מחר לרוסיה, לפגישה עם פוטין. אכפת לך שהם יעדכנו אותו? אמרתי לו, כן, אני לא רוצה שהם יעדכנו אותו. אני רוצה לעדכן אותו. כי היה לי עניין, כי ידעתי שפוטין והרוסים לא ידעו על בניית הכור הגרעיני בסוריה, פשוט לא ידעו, ולכן היה חשוב לי להבהיר לו מי זה בן הברית שלו. שאיתו הוא, שבו הוא, כמו שהוא אומר לי, הוא נותן לו טילים כאלה, או ייתן לו טילים כאלה וכו'. אז בוש אמר לי, 100%, בסדר, פריים מיניסטר, כמובן, אני לא אפר את ההתחייבות וכו'. אבל אני חששתי שפוטין, הרי יום לאחר ההפצצה, הופיע מישהו באולפן טלוויזיה, למרות שאנחנו החלטנו לשמור על סודיות מושלמת, אז ביבי נתניהו הופיע באולפן הטלוויזיה ואמר, כן, הוא יודע שאנחנו זה, והוא תמך בזה, ואין אופוזיציה בדברים ביטחוניים. רצה לכתוב קופון. מה זה? רצה לכתוב קופון. כן. אז קיימת סכנה שפוטין ישאל אותם, תגידו לי, מה קרה שם בסוריה עם ישראל והסורים? מה יגיד, מה תגיד קונדי רייס, מה יגיד בוב גייטס? אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהם לא יודעים מה ישראל עשתה עם בפעולה כזאת. אז או שהם ישקרו אותו, או שהם יראו כמו אמריקה, לא יודעת מה, זה יכול להיות דבר כזה. ואז קונדי רייס תאמר לו, ותסביר אחרי זה לנשיא, לא הייתה ברירה, עמדנו במצב בלתי נסבל. מה, אנחנו פה רוצים ליצור אמינות, אנחנו באים לדבר, אז מה, אנחנו משקרים? החלטתי שאני מתקשר לפוטין, התקשרתי לפוטין ואמרתי לו, תשמע, אני חייב לראות אותך דחוף. הוא אמר לי, בוא מחר. אמרתי לו, לא יכול לבוא מחר.
כי אני לא מתארגן, גם נסיעה כזאת של ראש ממשלה צריך לארגן וכו'. והוא אומר לי, אבל עוד יומיים אני נוסע לאיראן. על זה אני רוצה לדבר איתך, אבל על זה אני רוצה לדבר איתך עכשיו. אבל נסכם שאנחנו ניפגש שבוע הבא, והצוותים שלנו יתאמו וכו', ואז התחלנו לדבר על הנושא האיראני, ואמרתי לו, תקשיב, הוא אמור לנסוע לאיראן להודיע על התחלת הספקת הטילים והספקת הדלק האזרחי לכור בבושר, שהוא כור לשימוש אזרחי. ועוד פעם נכנסו לעניין, והוא אמר לי, טילים הגנתיים ונשק אזרחי וכו' וכו', ואני אמרתי לו, דלק אזרחי, ואמרתי לו את כל מה שאמרתי על המשמעויות של זה ועל היכולת שלהם לעודד אותם לתוקפנות, והייתה שיחה מאוד ארוכה, ובסופו של דבר הוא אמר, אוקיי, שמעתי. אני הנחיתי מיד את כל גורמי המודיעין שלנו להתקן אותי מה קורה בנסיעה שלו. הוא טס אחרי יומיים, כלומר, לא למחרת, אלא יום לאחר מכן. מה קורה בנסיעה? מתי הוא מודיע על הספקת הטילים? ואנשי אמן, אנשי מוסד, כולם אומרים לי, אין שום דבר, אין שום הודעה, אין כלום, לא יכול להיות. אחרי שלושה ימים מתקשר איתי בוש, הנשיא בוש, ואומר לי, פריים מיניסטר, כל הכבוד. כל הכבוד, הישג אדיר, אני מעריץ אותך, אני מצדיע לך. אני שואל אותו, מה קרה? אז הוא אומר, דיברתי עם פוטין עכשיו. ושאלתי אותו, מה קרה שלא הודעת על הספקת הטילים ועל הספקת הדלק הגרעיני לבושר? הוא אומר, ערב נסיעתי הייתה לי שיחת טלפון ארוכה עם אהוד אולמרט והוא שכנע אותי. אז אני אומר לבוש, תקשיב, הוא עובד עליך. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, מה רצית שהוא יגיד לך? שהוא נכנע ללחצים שלך? לא, הוא דיבר עם איזה אולמרט מישראל הזה, הוא אמר לו, הוא שכנע אותו. מה אתה רוצה שהוא יגיד לך שאתה שכנעת אותו? למה אני אומר את זה? אני אומר את זה, אגב, יש לעניין הזה סיום נוסף. בוב גייטס פרש מתפקידו כשר ביטחון אחרי שאובמה נבחר, לא, הוא היה קצת אצל אובמה, אבל אחרי זה הוא פרש והוא כתב ספר. והספר שלו הוא מספר על אינסידנט שהיה לו ולקונדי רייס עם הנשיא הרוסי. באנו לרוסיה, אותה נסיעה. אנחנו מוזמנים לשעה 20:00 לפגישה אצל נשיא רוסיה, ואנחנו יושבים מחוץ לחדר שלו 25 דקות. וזה מדהים. ולמחרת כל התקשורת האמריקאית לגלגה על זה שפוטין עשה צחוק משני השרים הבכירים של ארצות הברית ונתן להם לחכות מחוץ לחדר שלו 25 דקות. האמת היא, כותב בוב גייטס בספר שלו, שפוטין יצא אחרי 25 דקות מאוד בהרגשת אינוחות, הוא אמר, אני מתנצל בפניכם, אני מתנצל. באמת, זה, לא זה, הייתה לי שיחת טלפון חשובה עם אהוד אולמרט ולא יכולתי להפסיק. אז זה סוגר כאילו את המעגל. אבל מכאן אני למד שלדבר עם בנט זה בסדר. זה לא משהו שהוא מכניס אותו מיד לתוך איזושהי סיטואציה בלתי נעימה שהוא מדבר עם איזושהי מעצמה שמאיימת על רוסיה. לסגור את המעגל הזה. לפי דעתי, המהלך הרוסי א' הצליח ליצור אחדות יותר גדולה בקרב המדינות הדמוקרטיות המערביות מעל ומעבר למה שאפשר היה להעריך ולצפות לפני כן, שזה דבר לא בלתי משמעותי. באיזו מידה זה ישפיע על הפוליטיקה הפנימית באמריקה, באיזו מידה הנשיא ביידן ירוויח מזה מספיק כדי לשמר את הרוב שלו בבית הנבחרים ובסנאט בבחירות שהתקיימו בנובמבר, לא ברור. בעניין הזה אני רק אומר במשפט אחד, יש שתי נקודות מבט. אחת, שאם הוא יצליח לשמור, זה כמובן יחזק מאוד, יחליש מאוד את הסיכוי של הטראמפיזם לחזור למרכז החיים הפוליטיים באמריקה. היבט אחר, שאולי נוגע גם לנו, זה שאם הוא יאבד את הרוב שלו, לפחות באחד הבתים,
אז בלית ברירה הוא ייאלץ להתעסק בנושאי חוץ, ואז אולי הוא גם יתעסק במזרח התיכון, וגם ייקח מחבט של בייסבול, וקצת ינפנף בו מול ראשיהם של כמה מנהיגים במזרח התיכון, ומתחיל איתנו כדי לנסות ולעשות איזשהו תהליך מחודש של הידברות לפתרון בעיות שלנו. אז לא ברור מה חלק מאיתנו היו רוצים יותר, שהוא ישמר עם הרוב ויתמשיך להתעסק בבעיות הפנימיות שלו או בבעיות שלו עם אירופה או מול רוסיה, או שהוא ייאלץ להתעסק רק בבעיות חוץ, ואולי גם יפנה לכיוון המזרח התיכון, ואולי יעזור לנו לעשות את מה שאנחנו לא רוצים לעשות בעצמנו. פלסטינים. בבקשה? פלסטינים. אם... לא עכשיו, כאילו, אתה תדבר על זה. אני... תראו, יש לנו כרגע מצב שאנחנו נמצאים במלכוד. אני חושב שרוב האנשים בחדר הזה, אני מעריך, יכול להיות שאני טועה, אני מכל מקום, מאוד רוצה שהממשלה הזאת תמשיך לכהן ככל האפשר יותר זמן, כדי לצמצם, כדי להחליש את האפשרות או לפגוע באפשרות של הקאמבק שמתכנן נתניהו. הממשלה הזאת לא רוצה לעשות שלום, לא מתכוונת לעשות שלום, היא מתכוונת לעשות את כל הדברים שיכולים להרחיק אותנו עוד יותר מהאפשרות להשיג שלום בעתיד. עכשיו השאלה היא, מה אנחנו רוצים יותר? קודם כל, האלטרנטיבה לממשלה הזאת היא ממשלה שעוד פחות רוצה לעשות שלום, כך שזה, בסוגיה הזאת, הממשלה הזאת היא הרע במיעוטו, וייתכן מאוד שאם יאיר לפיד יהיה ראש ממשלה בעקבות אם זה, התהליך הזה יימשך מתישהו במרץ, ייתכן מאוד שיהיה עוד איזשהו צעד קדימה בכיוון של יצירת הידברות יותר נוחה, אם כי זה לא בהכרח מבטיח את זה, משום שגם הממשלה בראשות לפיד תהיה בסופו של דבר סמוכה על שיקלי או מיקלי או קיקלי, אני לא יודע, אחד מהיחידים האלה שיכולים לשנות את זהו, ואם לא הוא, אז השאלה היא כמה המפלגה של מנסור עבאס תהיה מסוגלת להמשיך לכהן בממשלה או לתמוך בממשלה שהיא לא עושה שום דבר בנושאים האלה, לא ברור. אבל לצערי, התחזית שלי היא שבלי איזשהו מהלך אסטרטגי, ואני אחזור לזה אולי בחלק השני של הדברים, מה אולי צפוי היה שיקרה. עכשיו, אני יודע שנותרה לי רק רבע שעה. לא, אנחנו החרגנו אותך. בסדר. כמה תובנות שאני... קודם כל אני רוצה לומר, כשנבחרתי לראש עיריית ירושלים, ואז דיברתי ברטוריקה המתלהמת של אנשי הימין, שהיום, היום אני כבר 20 שנה שלא שם, אבל עדיין כשאני שומע את זה היום, אני שאומר להם כמה אידיוט יכולתי להיות. אבל הייתה תחושה של בהלה מסוימת בחוגים שהיו קשורים ככה בירושלים ומסביב לירושלים. אמרו, היה ראש עיר טדי קולק שהיה, היה לו יופי של קומוניקציה עם הפלסטינאים, דבר שלא היה ולא נברא דרך אגב, ועם הערבים וכולי, אף ערבי לא בא להצביע עבור טדי קולק, בניגוד לדימוי שהיה כביכול שהוא דיבר איתם, אמרו, עכשיו בא הימין הקיצוני הזה, והוא יערער את כל היציבות במזרח התיכון, בירושלים, ומכאן מי יודע לאן זה יכול להתגלגל. ואז באו אליי כל מיני אנשים חכמים, חכמים באמת, רק לא תמיד אנשים חכמים נותנים עצות חכמות. ואמרו לי, תקשיב. תקשיב, הם אמרו לי, אתה מוכרח ליצור איזשהו מכנה משותף בין הפקשנס השונים. עכשיו, ירושלים היא הרבה יותר מאשר רק יהודים מול פלסטינאים. האוכלוסייה היהודית
בירושלים היא אוכלוסייה מאוד מאוד מפולגת. לא רק בין ימין לבין לא ימין, נקרא לזה, בין דתיים ציוניים לדתיים לא ציוניים, בין חרדים חסידיים לבין חרדים ליטאים, שזה אי אפשר בכלל לשער את עוצמות השנאה. רק בסוגריים אני אספר שבתקופה שלי כראש עיר, ליצמן, שעלה לגדולה לאחר מכן, היה לו בית ספר החסידי, בפינת יפו, קינג ג'ורג' ושטראוס, מיד שעולים לכיוון ביקור חולים, מצד ימין שם בעומק השטח היה בית ספר החסידי, שהוא היה של חסידי גור. הוא היה בא אליי תמיד, כמובן בשליחות האדמור וזה, ואומר צריך עוד כסף ועוד כסף לבית ספר הזה וכו' וכו'. והייתי אומר לו, ליצמן, יש עוד בתי ספר חרדים. יש בתי ספר של חב"ד, יש בתי ספר של ויז'ניץ, יש בתי ספר של... ושישרפו! מה זה מעניין אותי? אני רוצה את שלנו. אז זה נותן לכם איזשהו משהו לגבי האווירה בתוך כל האוכלוסייה הזאת. ואוכלוסייה מאוד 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 מפורדת. ההצעה הזאת נשמעת נורא אינטליגנטית ונורא חכמה. תיצור מכנה משותף בגלל כל ה... פערים שקיימים בין הקבוצות האלה, אם תצליח לייצר מכנה משותף, תרגיע. זאת הייתה העצה הכי גרועה שקיבלתי. הכי גרועה, כי מהר מאוד למדתי שהדבר שהכי חשוב לכל קבוצה זה לשמור על הייחוד שלה ועל השונות שלה ועל המסורת שלה ועל המורשת שלה, ואל תנסה לקזז לי בשוליים כדי לקרב אותי למישהו אחר, כי אני לא רוצה. אני, תן לי לחיות את חיי. והחוכמה הייתה צריכה להיות איך לייצר מה שנקרא environment, סביבת קיום שבה כל אחד מקיים את אורח חייו בלי שהוא מרגיש מאוים. אבל את אורח חייו שלו. שתבינו, אצל החרדים, כשהילד נולד, וזה קורה כל שנה כמעט, מבית החולים האבא רץ לרשום אותו בבית ספר של הקבוצה שהוא חלק ממנה כדי להבטיח שהוא יוכל ללמוד שם. לפעמים היו קורים מקרים בגלל אזורי רישום של בתי ספר שהיו רושמים ילד של משפחה נניח מסלונים, מחסידות סלונים, בבית ספר של חסידות חב"ד. אתם לא מתארים לכם מה זה יכול היה לגרום. זה, אין אסון גדול מזה. אז פה הבעיה הייתה איך לתמרן בין כל הגופים האלה כשהכיוון הוא הפוך. לא לנסות לחבר את הבלתי ניתן לחיבור, אלא לנסות להשאיר מרחב נשימה לכל אחד מהגופים הללו, מבלי שהמעטפת כולה מנסה לשבש את האיזון. וזה מה שאני ניסיתי לעשות בין, בתוך היהודים, בין היהודים וגם עם האוכלוסייה הערבית. אז זה נקודה אחת כדי לנסות בכל זאת להישאר באיזושהי מסגרת של זמן. עכשיו נקודה שנייה כללית שלא נוגעת לתפקיד כזה או אחר, אבל שלפי דעתי לא מעט שואלים אותי, תהליך קבלת ההחלטות, איך מקבלים החלטות, מה קורה או לא קורה. אני חייב לומר שבשלב מוקדם, עוד כשהייתי שר בריאות לפני למעלה מ-30 שנה, לפני שהייתי לאחר מכן ראש עיר, אני הבנתי, בתהליך הלמידה הטבעי, הבנתי דבר אחד, אין דבר כזה באמת בחיים המעשיים, בעמדות אקזקוטיביות שבה נמצא, אם אתה שר או אם אתה ראש עיר או בכל תפקיד, שהוא נכון גם בתחום שהוא לא פוליטי, אבל אני מדבר על הניסיון שהיה לי בעיקר בתחום הזה. אין מצב שבו אתה מקבל החלטה כזאת, או מקבל החלטה אחרת, או אתה לא מקבל החלטה, אז לא עשית שום דבר רע. זה לא נכון. אם אתה מקבל החלטה נכונה, עשית דבר טוב, אם אתה מקבל החלטה לא נכונה, עשית דבר רע, ואם אתה לא מקבל החלטה, עשית גם דבר רע.
משום שאין מצב שבו, אין מצב שבו, בוא נאמר ככה, 70% מהמצבים שבהם אתה צריך להתמודד איתם, בדרך כלל ההחלטה היא די ברורה, והיא לא דרמטית, והיא לא משנה מערכות איזונים ומערכות יחסים, ואוקיי, זה החלק הקל שבעניין. הבעיה מתחילה ב-30% מההחלטות שבהם אתה נמצא בשטח אפור, ואתה צריך לקבל החלטה כשברור שמישהו לא יהיה מרוצה. אם תקבל החלטה כזאת, אם תקבל החלטה כזאת, ואם לא תקבל החלטה. בכל מקרה אתה לא יכול להימנע מאיזשהו מימד של חיכוך עם גורם שיהיה לא מרוצה. המסקנה שאתה צריך להגיע אליה, והמסקנה שאני חינכתי את עצמי להגיע אליה, תקבל את ההחלטה הכי נכונה שאתה יכול לקבל, כי בכל מקרה יהיה לך בעיה. גם כשתקבל את ההחלטה הנכונה. אבל קרוב לוודאי שאם תקבל את ההחלטה שאתה מאמין שהיא החלטה הנכונה, המימד החיכוך או הנזק או האימות הוא יהיה יותר קטן, והתוצאה הטובה תהיה יותר גדולה. אז לכן, יש גם גורם נוסף שאתה יכול לפצות את המפסיד. זה חלק מתהליך קבלת ההחלטה. זה חלק מההגדרה שלי על החלטה. תמיד אתה יכול לפצות את המפסיד, אבל תזכור, פיצוי איננו כמו רווח. זה פיצוי. ולכן, באמת, לכל אורך הדרך, בכל התפקידים שמילאתי, אני הייתי מוכוון החלטה. כלומר, אני סניתי סימפוזיונים, סניתי דיונים ארוכים, סניתי התייעצויות שנמשכו שעות, ישיבות אף פעם לא נמשכו הרבה זמן. היינו באים לישיבה, בדרך כלל, בצוות המצומצם שהיה מעורב יחד איתי, אנחנו ידענו למה אנחנו חותמים והכנו מראש את הטיוטה של ההנחיות שתתקבלנה בעקבות ההחלטה. היינו מתחילים את הישיבה, הייתי אומר, רבותיי, בואו נתחיל מהסוף, אל תספרו לי עכשיו את ההיסטוריה, את ההיסטוריה אני מכיר, תתנו לי את המידע, אחד הדברים החשובים. מידע בראש עיר ירושלים, כשאתה שר אוצר, כשאתה שר תמ"ת, כשאתה ראש ממשלה, כמויות המידע שצפויות לזרום אליך הן כמעט בלתי מוגבלות. אתה מוכרח להגן על עצמך בפני קבלת מידע מיותר ושאיננו דרוש כדי לצמצם עד למינימום את מרחב ההתלבטות. ככל שמרחב ההתלבטות גדל, ככה היכולת להגיע להכרעה ברורה קטן. ואני לכן תמיד הייתי אומר, בואו תגידו לי את מה שחיוני שאני אדע כדי לקבל את ההחלטה הנכונה בשאלה שעומדת על הפרק. ולכן בדרך כלל ההתנהלות הייתה יעילה ואפשרה לי ביום עבודה, גם בעירייה, גם במשרד האוצר, גם במשרד ראש הממשלה, לקבל הרבה החלטות ביום, בנושאים שעמדו על הפרק, כי בדרך כלל זמן הישיבות לא היה אף פעם ארוך מדי. ולימים אני שומע, עד היום אני שומע שאומרים שהלשכה שלי כראש ממשלה נחשבה כלשכה יעילה מאוד, בין היתר, במידה שזה נכון, אני לא רוצה להעיד על זה, אז זה נכון בין היתר בגלל העובדה שאנחנו ניהלנו את זה בצורה מאוד מדויקת, מאוד מצומצמת. אני שמעתי לימים כשהממשלה בראשות נתניהו ניהלה את הישיבות אם להתקיף את איראן או לא להתקיף את איראן, אם להרוס את כל איראן או להרוס רק 3/4 מאיראן וכו', אז באו אליי חלק מהמשתתפים של הישיבות וסיפרו שאנחנו מתכנסים, מוזמנים לשעה 2, מתחילים את הישיבה בשעה 6, 4 שעות מסתובבים, כי בינתיים לנתניהו יש כל מיני עניינים אחרים, ויושבים מ-6 עד 3 בלילה, ואז אומר לי, ראש אחד מהגופים הביטחוניים הגדולים, אני מגיע הביתה ב-4 בבוקר, ב-7:30 כבר קבעתי פגישות עבודה במשרד, אני ישן 2:30, אני ארוס כל היום, וב-6 בערב מתחילה עוד פעם פגישה של 7 שעות אצל ראש הממשלה כדי להמשיך את הדיון, כי כמה סוגיות שלא הספקנו במשך 6 שעות לדון בהן. לא היו דברים כאלה מעולם. אני לא זוכר כמעט פגישה,
או ישיבה, גם לא כשהיה קשורה בקור הגרעיני של סוריה. היו ישיבות מצומצמות, מדויקות, מתוחמות לנושא ספציפי, שמו את הדברים, הבהרנו את הדברים, זזנו הלאה, היו בטבע הדברים די הרבה פגישות כאלה, אבל הן תמיד היו מצומצמות, מדויקות ומוכוונות מטרה מסוימת. בדרך כלל הייתי משתדל להיות, למעט בערבים שבהם ראש ממשלה צריך לנאום פה, צריך לנאום שם, להגיע בשמונה בערב הביתה, לשתות קפה עם אליזה, ואחרי זה לראות משחק כדורגל בליגה האנגלית, ותאמינו לי, זה דבר מאוד מאוד טוב לבריאות ולרעננות של מישהו שצריך לקבל החלטות. אני גם קבעתי כלל שבשבוע, שבועיים הראשונים, עוד הייתי מלא מקום ראש ממשלה, העירו אותי בשתיים בלילה, אומרים לי, מאגף מבצעים במטכ"ל, צריכים אותך דחוף. אגף מבצעים במטכ"ל, צריכים אותך דחוף, בשתיים בלילה, מי יודע. מה קרה? שני מחבלים ניסו לעבור את הגדר בעזה, אחד נהרג, אחד נפצע וברח. הגעתי בבוקר ללשכה, שואל אותי טורבוביץ', שהוא היה ראש הסגל שלי, קורא, אני אומר לו, תגיד לי, שני מחבלים, אני צריך להפסיד שעת שינה בלילה, זה נראה לך סביר? מאז קבענו כלל, אין מהירים את ראש הממשלה, אלא לאחר שראש הסגל, המסקץ וראש הסגל, קיבלו את הפרטים, שמעו מה קורה, והחליטו האם זה מצדיק להעיר את ראש הממשלה. אני חייב לומר, אני מתנצל, אני מבקש סליחה, זה נשמע לא דרמטי, אבל בכל השנים שהייתי ראש ממשלה, אולי דיברתי בטלפון האדום חמש או שש פעמים באמצע הלילה. לא ביג דיל. ושום אסון לא קרה. המסע ומתן עם הפלסטינאים. אני הגדרתי לעצמי מהרגע הראשון שאני עוד לפני כן. במידה מסוימת אפשר לומר שתרמתי לתהליך שהוביל לקראת ה... מהלך החשוב ביותר שבגללו אריק שרון ייזכר לעד עם איזשהו פלר של גדולה על ההתנתקות. אז אני לא הייתי אף פעם חבר בפורום החווה שלו ולא הייתי מהאלה שבחשו כאילו בתוך הקישקס שם. אבל אני קראתי קריאת כיוון ראשונה פומבית לנושא של נסיגה חד צדדית וכו'. אני חושב עד היום שלא הייתה יכולה להתבצע נסיגה, אלא אם היא הייתה חד צדדית, למרות שאז מתחו ביקורת ואמרו, למה לא ניהלתם על זה מסע ומתן? אז עוד היה ערפאת, יושב ראש הרשות הפלסטינית. אם היינו מתחילים איתו מסע ומתן לנסיגה חד צדדית, המסע ומתן הזה היה מסתבך בעוד מיליון דרישות וכל מיני תובנות שהפלסטינאים היו, אריק היה מאבד את הסבלנות והעסק היה מתפוצץ ולא הייתה נסיגה. ההחלטה לעשות נסיגה חד צדדית הייתה הדרך היחידה לבצע אותה. והיא הייתה קריאת כיוון בעלת משמעות עצומה. מכל השרים בממשלה היחידי שחשף את החזה קדימה בעניין הזה הייתי אני, משום שכל היתר, חלק ניכר מהשרים, או רצו לשמור על עמדה עמומה, או היו נגד, למרות שהם הצביעו בעד, כמו ביבי וכמה אחרים, שלאחר מכן גם לא הצטרפו אלינו לקדימה. כך שאני באתי כבר עם הבשלה מסוימת לגבי השלב הבא. שבוע או שבועיים לאחר המהלך של השלמת ההתנתקות, התקשרה איתי קונדוליסה רייס, אז הייתי ממלא מקום ראש הממשלה ולא הייתי שר חוץ, הייתי שר התמ"ת, ושאלה אותי אם אני מוכן לבוא לוושינגטון לדבר איתה, אם מעוניינת לשמוע מה הרעיונות שיש לי לגבי השלב הבא. אוקיי, גמרנו את ההתנתקות, מה יהיה הלאה? אני כמובן שיתפתי את אריק, הוא ראש הממשלה שלי, אני לא יכול לנסוע לדבר עם שר חוץ שלו. אז הוא אמר לי, אוקיי, תיסע, אבל מה תגיד לה? אמרתי, אני אגיד לה שזה השלב הראשון לקראת יציאה כוללת מרוב השטחים. הוא אמר לי, השתגעת? זה לא, זה מסוכן בזה. אמרתי לו, אריק, תקשיב, אני אגיד לה במפורש שזו דעתי, שאני לא התייעצתי איתך, שאני לא יודע אם אתה מסכים לזה או לא, אבל אני לא הולך, או אני נוסע כדי לומר לה את זה, או אני לא נוסע. אריק כבר אז היה איש מאוד חלש, פיזית.
הוא היה, הוא כבר, הוא ידע כמה הוא לא בריא, לא אנחנו ידענו, אבל הוא ידע כמה הוא לא בריא וכמה הוא חלש וכמה שעות בפועל הוא עבד במשך היום, לצערנו אני אומר את זה. הוא לא אהב את זה, אבל הוא לא אמר לי, תשמע, אל תיסע. ואני טסתי ואני אמרתי לה שהשלב הבא חייב להיות מהלך גדול כדי לנסות ולעשות פריצת הדרך שתביא להסכם שלום עם הפלסטינים. הוא אמר משהו על ירדן? הוא קיים יחסים מצוינים עם המלך הירדני, בעיקר בגלל המעורבות של מאיר דגן. מאיר דגן היה חשוב מאוד. אני לא יכול להגיד לכם כמה, כי אני אצטרך להגיד למה. אבל הוא היה מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה. אריק לא היו לו... אריק רצה, זאת השערה, אבל זה, זאת אומרת, זאת ידיעה שאחריה מסתתרת השערה. התוכנית המקורית של אריק, כשהוא התחיל להתגלגל על הנושא של ההתנתקות, מאחרי הדחיפה הראשונית שאני נתתי לזה באופן פומבי וששוחחנו על זה, הוא אמר לי שגם הבן שלו אומר לו שאנחנו צריכים לעשות מהלך חד צדדי, משום שאם לא, אנחנו נלחד במלטאות ג'נבה. ולכן האלטרנטיבה לג'נבה זה מהלך חד צדדי שאנחנו נעשה. בתוכנית שהוא לאחר מכן התגלגלה, היה מדובר על יציאה מ-17 יישובים ביהודה ושומרון. ו-17 יישובים בעוטף עזה. האמריקאים הם אלה ששכנעו את אריק להוריד את ה-17 ל-4, כי הם אמרו לו, אתה לא תהיה מסוגל לבצע את זה. והם אמרו, עדיף שתבצע משהו קצת יותר קטן מאשר ש... אני לא יודע להגיד מה הסתתר מאחרי הרעיון של ה-17 וה-17. אני חושב, אבל אני אומר את זה כערכה, שמה שאריק חשב, שהוא יגמור את הסכסוך בזה שהוא ייסוג מ-17 יישובים ביהודה ושומרון, וזה יהיה the end of the story. ואני כמובן אמרתי כבר בפומבי לפני כן, שלפי דעתי אנחנו צריכים להשגת מרוב הרוב המכריע של השטחים, כולל מירושלים, כי האלטרנטיבה של זה תהיה מדינה אחת לשני עמים, וכשזה יקרה, הברירה שלנו תהיה או לתת להם זכויות, או להפך להיות מדינה שתואשם באפרטהייד, וכשזה יקרה, כל הארגונים היהודיים שהיו קו החזית הראשון של תמיכה בישראל בעולם המערבי, יצאו נגדנו, כפי שהם יצאו נגד דרום אפריקה בשעתו, משום שהם לא ישלימו עם משטר מן הסוג הזה. ולכן, כשאני כבר הגעתי לתפקיד, ראיתי בעניין הזה את היעד המרכזי שלי. עכשיו, אין טעם שאני אכנס, אני אספר להם רק אנקדוטה אחת, משום שקרדיט בכל זאת מגיע גם לאשתי, ואחרי זה אני אגיד לכם את הסיום, ואז איכשהו אני אשאר פחות או יותר בה. אני ניסיתי לקבוע פגישות עם אבו מאזן. אני הכרתי את אבו מאזן לפני כן, קודם כל, משום שנפגשתי איתו בארבע עיניים באיזושהי ועידה בינלאומית, שאני החלפתי את אריק בוועידה הזאת, והוא בא כראש הרשות הפלסטינית כבר, ושוחחנו וכו'. וחוץ מזה, בכל הפגישות שאריק קיים איתו, תמיד הוזמנתי להשתתף יחד איתו בפגישה. היו כמה פגישות כאלה, גם בירושלים. היה פעם פגישה שאורגנה באקבה, עם המלך עבדאללה ועם הנשיא בוש ועם אריק ואבו מאזן, ואני הייתי בצוות הישראלי שהשתתף בשיחות ובמפגשים, אז הכרתי את אבו מאזן. מהיום הראשון ביקשתי להזמין אותו לפגישה. תוך כדי כך, אנחנו נקלענו למלחמת לבנון, זה לא הזמן עכשיו לדבר עליה, אז זה גנב לנו איזה חודשיים שלושה. מיד אחרי מלחמת לבנון השנייה חידשתי את המאמצים, כל פעם היינו קובעים פגישה, כל פעם הפגישה הזאת, הוא ברגע האחרון ביטל אותה. ובאיזשהו שלב, בדצמבר, קבענו עוד פגישה, ואז ישבנו בצוות המצומצם שלי, ואמרנו, הפעם אסור לתת לאבו מאזן לצאת מן העניין, no matter what, אנחנו חייבים לגרום לכך שהוא יבוא לפגישה. וסוכם שהוא יבוא ביום מוצאי שבת, זה היה 23 בדצמבר, אני לא יכול לשכוח את התאריך, מטבע הדברים, 2006.
אחרי זה אמרו שכל המסע ומתן שלנו היה באנפוליס. אנפוליס הייתה ועידה בסוף נובמבר 2007. אנחנו התחלנו לדבר בסוף דצמבר 2006. וקבענו פגישה ל-23, ואז שזה יום שבת ולארוחת ערב בבלפור. והוא היה אמור לבוא עם כמה אנשים, ואני עם הצוות שלי וכו'. ואנחנו כל הזמן, כבר ביום חמישי התחלנו לחשוב, מה יהיה אם הוא מחר יצלצל ויגיד שהוא לא יכול לבוא לפגישה. ואכן, יום שישי ב-11 בבוקר, טלפון מסייב עריקת, לעוזר שלי, לשלום טוג'מן, אומר לו, הנשיא רוצה לדבר עם ראש הממשלה. היה ברור לנו שהוא רוצה לבטל את הפגישה. הוא צלצל, הוא אומר לי, תקשיב, מחר ב-4 אני חייב להיות בעזה. החמאס הודיעו לי שהם מוכנים להחזיר את גלעד שליט ולתת לי אותו. וזה חשוב וזה קודם וכו' וכו'. אמרתי לו, מיסטר פרזידנט, החמאס יחזירו את גלעד שליט אליי באופן אישי עם שטיח אדום לפני שהם ייתנו לך את גלעד שליט. על מה אתה מדבר? זה לא רציני וכו'. בקיצור, אנחנו מדברים ככה, וכמובן, אתם יודעים, בשיחות כאלה, זה לא הפרוטוקול הרשמי, אבל זה הפרוטוקול המעשי, בדרך כלל מכל צד, גם מקליטים וגם מאזינים, העוזרים מאזינים לשיחות, לא סוד. והחבר'ה שלי כל הזמן אומרים לי, מה שלא יהיה, אל תוותר, אל תוותר, אל תניח לו. וככה עוברות 20 דקות, 25 דקות, 30 דקות, פתאום השיחה מתנתקת. השיחה מתנתקת, המזכירה שלי מתקשרת. הוא אומר, תקשיב, אני מתנצלת, אדוני הממשלה, אני מתנצלת וזה, אני שואל, מה קרה? יורם אמר להפסיק את השיחה, הוא חייב לדבר איתך. אוקיי, בסדר, זה, איך אומרים, כשאתה סומך על מישהו, אז יש לו גם את האופציה לעשות דברים יוצאי דופן. אני מרגיש שאתה הולך לוותר, אני מזהיר אותך, אל תוותר, אל תיתן לו, שתגרום לך כשהוא יבוא מחר. אומר, טורמו, במזרח התיכון דברים כאלה לא נסגרים בחצי שעה, זה ייקח שעה, תן לי. אוקיי, צלצלנו חזרה לאבו מאזן, אמרנו, סליחה, תקלה טכנית וכולי בשיחה, אנחנו רוצים להמשיך ומדברים, מדברים, מדברים, עוברים עוד 20 דקות ולא קורה שום דבר, ואז אני אומר, אין ברירה, אני צריך לשלוף את נשק יום הדין. אני אומר לו, כבוד הנשיא, אתה יודע, אני הגעתי למסקנה, אתה החלטת להעליב אותי, ואתה יודע מה? אני חושב שאתה, אפילו אני מבין אותך. אתה כל השנים, אנחנו מכתיבים לכם, אנחנו מתנשאים לכם, אנחנו יהירים, אנחנו נותנים לכם הוראות, אנחנו אומרים לכם מה לעשות, אנחנו מאיימים עליכם, וזה. עכשיו, שאתה רואה כמה אני רוצה לשבת, הוא אומר, עכשיו אני אראה לו. ואתה החלטת להוכיח לי. אתה יודע מה? אני לא כועס עליך. אני מכבד אותך. יש לי לך רק שאלה אחת. למה החלטת להעליב את אשתי? אני את אשתך? אני להעליב את אשתך? מה קרה? היא הלכה לשוק. אז אני אומר לו, תקשיב, אני לפני יומיים אמרתי לאשתי שאתה תהיה אורח שלנו במוצאי שבת בארוחת ערב. אשתי עומדת כבר 48 שעות על הרגליים, מבשלת לך את האוכל שאמרו לנו שאתה אוהב. מה אני אגיד לה עכשיו? תגיד לי, איך אני אסביר לה את זה? דממה בטלפון של איזה 10 שניות, שתסכימו איתי, זה המון זמן, 10 שניות, כן. ואחרי זה הוא אומר לי, אדוני ראש הממשלה, אני בא מחר. אז מה בישלת? מה בישלת לו? סיימתי את השיחות, אמרתי כמובן לכל היועצים, תבואו, תעלו לירושלים כדי להשלים את כל הלוגיסטיקה לקראת הביקור, ונכנסתי חיפשתי את אליזה שהייתה בסטודיו שלה למעלה, ואמרתי לה, אלוש, תודה רבה. היא שאלה על מה? אמרתי לה. עכשיו, אתן לכם קטע, משהו אחד לגבי השיחה, ואחרי זה את הסוף. אני מהרגע הראשון החלטתי, כהחלטה אסטרטגית, שהשתקפה בכל הסידורים וכל הדברים הכי קטנים והכי כאילו לא נחשבים, אבל הכי חשובים למישהו שנמצא 40 וכמה שנים תחת סוג של מגף, אוקיי? נקרא לזה בזהירות, וחושב
שאתה רומס אותו ומבייש אותו ומשפיל אותו ומדכא אותו, ואתה הבוס שלו. החלטתי שהכל יתנהל על בסיס של שוויון. אתה ראש העם שלך, אני נציג העם שלי, אנחנו שנינו יושבים על בסיס של שוויון ושל כבוד הדדי. זה התחיל בזה ששיירה של מכוניות משטרה עם צ'קלקות ליוותה את המרצדסים שלו שבאו ועשו סירנות כל הזמן כמו שיירה של נשיא ארצות הברית. זה המשיך בזה שהדגל על בית ראש הממשלה היה דגל פלסטיני ודגל ישראל. זה כמה חודשים לפני כן עוד הנפת דגל פלסטיני בישראל הייתה עבירה פלילית. היה דגל על בין, והוא היה חייב לראות את זה משום שהם הגיעו ברחוב הגרון, זה רחוב שיש עולה, ואז אפשר לראות את הגג של בלפור משם. זה המשיך בזה שבכל מהלך השיחות הם ביקשו, אני יודע, אנחנו צריכים 1,000 רובים, בבקשה. זה יקל עלינו, זה היה אז בדיוק לקראת הרמדאן, אז בדצמבר. הרי התאריך של הרמדאן משתנה בהתאם ל... אם קצת נשחרר אסירים, שאלתי אותו כמה אסירים, הוא אמר לי 500, אמרתי אנחנו יכולים לשחרר 900. כאילו הם ראו שפה משהו לא בדיוק מסתדר, לא מתאים לעניין. והם ביקשו קצת כסף, אמרתי להם זה לא מה שאתם צריכים, אז הוא אמר לאנשים שלנו, אתם רואים, אמרתי לכם. אני אגיע לכסף היהודים, אמרתי לו, לא, אתה צריך, כן? אתה צריך, אתה לא צריך 50 מיליון שקל, אתה צריך 100 מיליון דולר, וזה כסף שלך ואתה תקבל אותו. בקיצור, שהם יצאו מהפגישה, ביניהם דיברו, מתחיל עידן חדש. כלומר, זה משהו אחר לגמרי, זה אווירה אחרת לגמרי, זה סוג אחר של יחסים. ואז סיכמנו על פגישות קבועות, כל שבועיים, פחות או יותר, זה היה פה ושם. הוא היה נוסע ונעדר חודש, ואני הייתי אומר לו, תשמע, בוא, אנחנו צריכים לשבת. הוא אומר, כן, לך, אתה צריך רק לדווח לאמריקה. הוא אומר, אני צריך לדווח לסורים, לירדנים, לסעודים, לאמירתים, לסודנים, יש לי הרבה. אז הוא אהב לנסוע. בסופו של דבר, אנחנו הגענו למצב שבו, כפי שהוא מתאר את זה, ומתאר את זה עד היום, היינו ככה קרובים, זה מה שהוא מסמן באצבע. הוא אומר, כשהיו אצלו אנשים, הוא אמר את זה גם בטלוויזיה, ודיברנו, אגב, זה היה נכון כבר למאי 2003. במאי 2003, בשלישי למאי 2003, הייתה מיועדת להיות שיחה בארבע עיניים ביני לבין קונדי רייס, וקונדי רייס כותבת בספרה, אני לא הבנתי למה תמיד הפגישות שלנו הן זה, היו לי מעט מאוד פעמים שישבתי עם ראש הממשלה לבד, והוא הודיע לי מראש שהוא מבקש אותי לפגישה הזאת לארוחת ערב בארבע עיניים בבלפור. אגב, יום קודם לכן החקרתי את החקרה הראשונה בפרשת טלנסקי, בשעה יום שישי ב-10 בבוקר. והפגישה איתה הייתה במוצאי שבת. אחרי זה אמרו שאני בספטמבר הגשתי כל מיני הצעות, כי הכנתי את ה... כדי ל... בגלל כאילו מצבי וכו'. בפגישה הזאת היא כותבת עליה בספרה. היא הוציאה ספר אחרי שהיא פרשה שנקרא No Higher Honor. לשרת את אמריקה, כן, וכו'. והיא מספרת שם על הפגישה הזאת. היא אומרת שאני התחלתי לספר לה את כל הסיפור של מה אני מציע לפלסטינאים. והיא אומרת, אני הייתי מאוד נסער, וככל הנראה שזה היה כך, כי בפעם הראשונה שהגשתי פקאג' שלם של כל מה שאני חושב שצריך לעשות, אמרתי, נסיגה על בסיס של גבולות 67, עם פלוס מינוס סוואפ של 5% או משהו כזה, עם... כביש או גשר או כביש אילי או מנהרה שתחבר בין רצועת עזה לגדה המערבית. החלק הערבי של ירושלים יהיה החלק של המדינה, הבירה של המדינה הפלסטינית, ובעיית הפליטים תיפטר within the framework של יוזמת השלום הערבית, שהיא בעצם יוזמת השלום הסעודית כאילו במקור, אבל היא אושרה על ידי הליגה הערבית ב... פברואר, סוף פברואר או מרץ 2002 בביירות, ולאחר מכן ביוני, או במרץ או ביוני, נדמה לי ביוני ב-2007 בריאד. ואמרתי לה, הוא אמר לי מראש דרך אגב, אבו מאזן כל הזמן, אנחנו
לא מתכוונים באמת לשנות את אופייה של מדינת ישראל, ולא דורשים שכל הפלסטינאים יחזרו לישראל. שזה מאוד חשוב, אפרופו כל הזמן הדרישות שלנו, שאנחנו נכיר בה, שהם יכירו במדינת ישראל כמדינה יהודית. בעצם באמירה הזאת, בפגישה הראשונה בינינו, הוא אמר, אני לא רוצה לשנות את אופייה של מדינת ישראל, אני צריך איזשהו, מה שנקרא, symbolic gesture. ואמרתי לו, לא יהיה זכות שיבה. והוא אמר, אז איחוד משפחות, אמרתי לו, לא יהיה איחוד משפחות. אני מכיר אותך, מיסטר פרזידנט, אתה תרצה איחוד של שלוש משפחות, זה נשמע משהו מינורי לחלוטין, משפחת זועבי, משפחת נששיבי ומשפחת חוסני, יחד 600 אלף איש. רק רגע, אמרתי לו, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. אנחנו נהיה מוכנים לשקול הכנסת פלסטינים על בסיס הומניטרי, אינדיבידואלי הומניטרי. וכשהצעתי לו, הצעתי לו 1,000 לשנה לחמש שנים, אם הוא היה מבקש ממני 20,000, לא לשנה, 20,000 בכלל, או 5,000, 4,000 לשנה חמש שנים, הייתי על המקום חותם. אבל לצערי, זו בדיוק בנקודה הזאת, הוא כבר, זה היה כשהוא לא חזר. אבל אני הצגתי את כל הדברים האלה, הצגתי לגברת רייס בשלישי למאי 2008. אני סיימתי את תפקידי בראשון לאפריל 2009, כלומר זה היה זמן מספיק שאפשר היה לגמור את הכל. והיא כותבת שמה בספר שלה, בסוגריים, את מה היא חשבה תוך כדי זה שאני מדבר. היא אומרת, לא יכול להיות שאני מדברת עם ראש ממשלת ישראל, זה לא יכול להיות, הוא מדבר על חלוקת ירושלים. מי יאמין לי שראש ממשלת ישראל אומר את זה? כדאי שאני אכתוב, כדאי שאני לא אכתוב, היא כאילו אומרת לעצמה, היא כותבת בספר מה שהיא אמרה לעצמה, אבל היא החליטה לא לכתוב תוך כדי שיחה, היא אומרת, מה יהיה אם זה יודלף? ידעו את זה, הוא יאשים אותי וכו', אבל זה לא יכול להיות, אני המומה, אני המומה. בקיצור, היא אומרת, המלצרים באו עם האוכל והמארח כל הזמן דחה אותם, בסוף לא אכלנו כלום, שתיתי אספרסו בסוף, רצתי כמו מטורפת למלון וצלצלתי בקו מאובטח לנשיא, והנשיא לא היה בדיוק בבית הלבן, אז אמרתי לסטיב אדלי, תגיד לנשיא שהוא צדק, אולמרט רוצה שלום. ואז הוא יוסיף את המשפט הבא, חבל שהוא ימות לפני כן, כי את רבין הם רצחו על הרבה פחות. זה כתוב בספר שלה, את רבין הם רצחו על הרבה פחות. אפרופו האיומים על בנט עם כדורים ועם איומים על רצח אשתו וילדיו. אבל הוכח שבמדינת ישראל יש כל מיני דרכים להרוג ראש ממשלה, לא תמיד צריך לרצוח אותו, אפשר לרצוח. אז לא שאין זה יקרה, השאלה מי עושה. אז זה היה במאי. עכשיו, אנחנו, היא באה לאבו מאזן והתווכחה איתו, אמר, איך אני יכול להגיד שאני בעצם על הגבולות לא היה ויכוח. על ירושלים, מה, זה מה שהם רצו. על הר הבית, הרי הצעתי את כל האגן הקדוש להפוך את זה לנאמנות בינלאומית בחסות האום של חמש מדינות, ערב הסעודית, ירדן, הפלסטינים, ישראל וארצות הברית. גם רוב של מדינות ערביות. עם פרמטרים מאוד ברורים ועם שטח פתוח שכולם יהיה שם בלי ריבונות אקסקלוסיבית למדינה אחת. אז נכון שזה לא תהיה ריבונות שלהם, אבל גם לא תהיה ריבונות שלנו. עד היום אני לא מצאתי נוסחה יותר נכונה, יותר טובה, וזאת גם מה זה מה שיקרה בסופו של דבר, אם יום אחד יגיעו להסכם. אז בעצם בכל הדברים האלה הייתה הסכמה. השאלה כמה הפליטים יחזרו, כאילו זה הייתה הבעיה. והיא אמרה לו, והוא אמר לה, ברק הבטיח לי 60,000, היא אמרה לו, אל תספר לי סיפורים, ברק לא הבטיח לך 60,000 ולא 40,000. אז הוא שאל אותה, כמה אני יכול לצפות? היא אמרה לו, כמה אתה מסוגל להכניס לתוך המוקטה ברמאללה? זה יהיה המספר שאולמרט יסכים שתכניס לישראל. לדחוס לתוך המוקטה. והיא הביאה את המתרגם האמריקאי, אתם זוכרים את המתרגם שהיה תמיד מתלווה אליהם, לתרגם לערבית, את הפלסטיני המסופם הזה, אני שכחתי את שמו. היא הביאה אותו לאחת השיחות, הוא כמובן אמריקאי, אבל הוא ממוצא פלסטיני, הוא פלסטיני. והוא אמר לאבו מאזן, תגיד לי, מה אתה מתווכח על כמה פלסטינאים להכניס? מקימים מדינה פלסטינית כדי שהפלסטינאים יבואו לגור במדינה הפלסטינית, לא במדינת ישראל. מה, אתה רוצה להקים שתי מדינות פלסטיניות? הוא אמר לא, וכו'. אבו מאזן לימים אמר על הפ...
הפער הזה של נותר, היינו גומרים תוך חודשיים ועושים הסכם. הצעה פורמלית בסופו של דבר הייתה ב-17 בספטמבר, או ב-16 בספטמבר 2008. אמרתי לו, והבאתי את המפה, והראיתי לו שאני מציע את כל היישובים, שהם, את כל הנתחים האלה, לא את כולם במדבר יהודה, אלא בצורה פחות או יותר מאוזנת, מהצפון, דרך אזור המשולש, דרך אזור שקרוב יחסית לירושלים, על יד נטף שם באזור הזה, עד כולל גם קצת בדרום ממדבר יהודה וקצת על יד רצועת עזה, והראיתי לו את המפה והכל, והוא אמר, או, זה רציני, זה רציני, זה רציני, תן לי את המפה. אמרתי לו, אני אתן לך אותה אחרי שתחתום עליה. אז הוא אמר לי, למה? אמרתי לו, אבו מאזן, תקשיב, יש תמיד אפשרות, אני לא אומר שאתה מתכנן את זה, אבל יש אפשרות, שאתה לא תחזור והמפה לא תחזור. ועוד שנתיים אתה תציג את המפה ותגיד, בואו נתחיל מכאן, כי את זה כבר קיבלתי. לא, זה לא. אם אתה רוצה לחתום בראשי תיבות, הוא אמר, איך נעשה את זה? אמרתי, אם אתה חותם עכשיו בראשי תיבות, אנחנו מנסחים מסמך של 4 עמודים על סמך מה שדיברנו, שאנחנו, אין בינינו ויכוח. בשבוע הבא אנחנו עושים, זה הספטמבר, לייצר את האום, מופיעים בפני מועצת הביטחון, מציגים את זה, מקבלים הצבעה של 15-0, מופיעים בפני עצרת הכללית של האום ומציגים את הסכם השלום בינינו, ומקבלים תמיכה של 200 מדינות, מופיעים בפני ועידה, ישיבה משותפת של שני בתי הקונגרס, עם נשיא אמריקה, עם כל גדולי העולם, נוסעים לפרלמנט האירופאי, ולאחר מכן באים לכאן ומזמינים את כל מנהיגי העולם לנקודה שבה באגן הקדוש, שהיא הופכת להיות, זהו, על שער יפו. ושם יעמדו כל מנהיגי העולם וירימו את היד ויגידו שלום. כולל פינוי יישובים. מה? כולל פינוי נחלים. ברור. על פי חישובים שאני עשיתי, באמצעות מומחים, ב-4.2% מהשטח שנשאר ביהודה ושומרון, אפשר לעשות רילוקיישן כמעט לכל האוכלוסייה שהייתה גרה שם. שהייתה גרה בכל היישובים המפורדים. עכשיו, לימים הפלסטינאים טענו שהם הסכימו ל-1.9. הם הסכימו ל-1.9 כשהיישובים במבודדים ומנותקים זה מזה. שזה דבר אבסורדי ובלתי מתקבל על הדעת, ואף אחד, אף מנהיג ישראלי לא היה משאיר את כל היישובים האלה במצב כזה, מבלי שיש לך אפשרות לגונן עליהם. לא דבר נכון לעשות. Anyway. זה נגמר בזה שלימים אבו מאזן טען שהייתה אמורה להתקיים פגישה בראשית ינואר 2009 בינו לביני בוושינגטון ושאני לא באתי. אחרי ברורים שעשינו ברבות השנים התברר שקונדי רייס יצא לבוש שיזמין את אבו מאזן ואותי לפגישה האחרונה לסגור את העניין בינואר 2009 והיא דיברה על זה עם אבו מאזן. ואבו מאזן הסכים, אבל בוש לא הסכים. בוש אמר, בינתיים נבחר אובמה, נבחר נשיא חדש, ולא ייתכן שאני אעשה צעד מכריע כל כך, לאחר שנבחר נשיא חדש, ואני לא ידעתי על הפגישה הצפויה, כי בסופו של דבר היא גם לא נועדה להתקיים. רבותיי. ואם זה היה קורה, אז זה היה קורה? כלומר, נגיד, נניח שבוש היה מקבל אתכם... תראה, מבחינתי זה היה קורה. גם אני הייתי כבר ברווס צולע אז. אבל זה היה קורה. אנחנו נעבור לשאלות. תודה רבה. רגע, הוא לא סיים. מבחינתי הוא עוד... בראשית הדרך. אני לא קבעתי את הזמן, זה אתם קבעתם את המגבלות. יגאל, אחריו, יורם. עוד מישהו, ואחר כך נראה. שאלות קלות. יומי. יומי, בטח יומי. אוקיי, נתחיל ביגל. יוסי, הכל. שתי שאלות קצרות. עבר זמן בינתיים... היה תמיד עם התשובות, לא עם שאלות. עבר בינתיים זמן מהפגישות שלך עם אבו מאזן עד היום. כנראה שכמה דברים אולי קצת השתנו. אני הבחנתי כאילו מה הפתרון
שאתה באופן אישי היית רוצה. עכשיו אני מתעלם מהצד הפורמלי של מסע ומתן. זה קשה לעשות את זה. זאת אומרת, אני שואל אותך עכשיו שאלה שלא קשורה לצדדים הפורמליים של מסע ומתן, ואתה כל הזמן חי את הדבר הזה. עכשיו אני, כאילו אתה יושב עכשיו עם אבו מאזן על כוס קפה. ושואל אותו שאלות, לא, מדבר איתו על דברים, איך קוראים הדתיים, על ברחל ביתך הקטנה. מעבר לצדדים הפורמליים, מה לדעתך רוצים, לדעתך היום, הפלסטינים? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מתוך הנחה שאני עכשיו מנחש אולי מה רוצים הפלסטינים, מה אתה צופה יהיה בפועל הפתרון לסכסוך? אני אגיד לך משהו שאני חשבתי להגיד את זה כמשפט סיום, אבל אין לי ברירה, כי זה בסופו של דבר. אתה רואה עוד התחלקנו עם מחיאות הכפיים? הנוגע לא טוב. לא, לא חשוב, אבל אני רוצה להגיד, כי זה בעיניי הדבר המפתח, תראו. אני לא יודע מה צפוי, ואני לא יכול להגיד לך, יש כל מיני מאמצים שנעשים עד עצם הימים האלה ממש, כדי להפגיש אותי עם אבו מאזן למרתון של שיחות במקום סודי, באיזשהו מקום, כדי לנסות ולהגיע בינינו להשלמת העניין, גם אם בידיעה שאין לי סמכות לחתום בשם ישראל, אבל אם הוא כאילו יסכים לזה, אז הוא יוכל להציג תוכנית שהיא כאילו עולה בקנה אחד, תואמת פחות או יותר עם איזה שיוף פה או שיוף שם, את מה שהצלחתי לו ולהגיד, הנה זה התוכנית שאני מסכים לה, מה שהפלסטינאים לא אמרו עד היום. אבל תראו, בסופו של דבר, תראו. אתה יכול, וחיים אסה, שהוא יודע את הכל, גם מה שהוא לא יודע, הוא כבר יודע, אז הוא ייתן לך הסבר, על המחלוקות בתוך הפלסטינאים, על הקשיים הטקטיים והאסטרטגיים ועל האיומים ועל החולשות של אבו מאזן. תראו, בסוף, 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 ששואלים אותי מהו מבחן המנהיגות, מבחן המנהיגות זה ברגע מסוים להגיד, אני לא חשוב, העניין חשוב גם אם אני אשלם על העניין הזה במה שאני עושה היום. במילים אחרות, מנהיג שלא מוכן לסכן את מעמדו ולרוץ קדימה בידיעה שהוא יתובח מכל הכיוונים, שלא יתחיל. כי מה שהוא יעשה זה יהיה כל מיני דברים משעממים, אבל זה לא יהיה הדבר שהוא שווה את כאב הלב הכרוך בחשיפה היומיומית. למצוקות ולצורך לקבל החלטות ולכאבים ולהתקפות ולהכפשות ולסיכונים וכל הדברים האלה. אני חושב, יכול להיות שאני מגזים, יכול להיות שאני מפריז, שזה מה שאני ניסיתי לעשות. בעצם אמרתי, אני הולך עם העניין הזה מרחק יותר גדול ממה שאיזשהו ראש ממשלה ישראלי הלך אי פעם, למרות שברק הלך דרך די מרשימה, אני חייב לומר, ואני, אתם יודעים שאני לא חבר שלו. אבל אני צריך להגיד את האמת. הוא הלך דרך די מרשימה, יותר ממה שאחרים הלכו. אבל הוא לא, הוא הלך, ההתנהלות הייתה כל כך פטלטלה וכל כך מורכבת וכל כך מסובכת, שבסוף אף אחד לא הבין שום דבר מכלום. אני הלכתי יותר רחוק ממנו, אבל אני אומר, אני מכבד את הדרך שהוא הלך. הלכתי בידיעה שהכל יהיה אפשרי, שינסו, מהרגע הראשון ניסו. לסכל אותי בצורה כזאת או בצורה אחרת, לא פיזית, דרך אגב מעולם לא פחדתי פיזית, ואני גם לא אף פעם לא שלחו לי מעטפה עם כדור, אבל שיהיה ברור שיעשו הכל כדי לסכל אותי. אמרתי, אם אני אצליח להגיע לנקודת הסיום, כל זה שווה, אם אני לא אנסה, שום דבר לא שווה. ולכן שאתה שואל אותי מה בסוף, מה הסיכוי או מה זה, זה השאלה היא, אם יש פה מישהו שמוכן לקום ולהגיד, אני עושה את זה, אני עושה את מה שאפשרי, זה מה שאפשרי, מה שאמרתי לך זה מה שאפשרי, לא השתנה שום דבר, זה מה שאפשרי. אנחנו לא יכולים להישאר בשטחים, אנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינים, אנחנו יכולים להחזיק 4%, 5%, אוקיי, נתווכח 0.5% יותר, 0.5% פחות, ניתן להם את זה בשטחים שלנו. הבעיה שלנו היא
שאילו יהיו לנו יותר שטחים פרה-67, יכולנו לקחת יותר שטחים פוסט-67, אבל אין לנו מה לתת. אין לנו מה לתת כמעט. ה-4.2 זה, תאמינו לי, עבודה מאוד מדוקדקת על כל סנטימטר. אז זה מה שיש. היא לא תהיה, לא יהיה שלום לעולם אם אנחנו נהיה הבעלים היחידים הפוליטיים של הר הבית. לא יהיה. מה לעשות? ההיסטוריה כך רצתה. יש שם מסגד חשוב, יש שם את בית המקדש, ויש בעיר העתיקה גם את כנסיית הקבר, שהיא הכנסייה הכי חשובה בעולם לכל הנוצרים מכל הדינומינשנס. אז יש שלוש דתות שהדרך היחידה לאפשר להם to practice ולשמור על איזשהו איזון, זה שלשלושתם יהיה מעמד בדרך הזאת, במתכונת הזאת שאני דיברתי עליה. אנחנו נצטרך לקלוט כאן פחות ממה שקלטנו מסודן ומאתיופיה, הלא יהודים, ומצ'אד ומניגריה ומרומניה ומסין במשך 15 השנה האחרונות, כדי באיזשהו מקום לתת ביטוי למה שאני קראתי לו בנאום שלי באנפוליס, להזדהות שלנו עם המצוקה שנגרמה לאנשים שנעקרו מבתיהם, גם אם אנחנו לא אשמים בזה וגם אם אנחנו לא גירשנו אותם ולא חשוב מה. העובדה היא שהם נעקרו מבתיהם, ולכן באיזשהו מקום, בזה שאנחנו באופן סמלי מכניסים משהו לתוך המדינה, אנחנו מכירים במצוקה שנגרמה להם כל השנים, והדרך הנוספת לפתור את הבעיה במסגרת התוכנית שלי הייתה להקים קרן בינלאומית שפרצה את כל היהודים, את כל האנשים שנעקרו מבתיהם, ערבים ויהודים, גם יהודים נעקרו מבתיהם, לא רק פה, בעיראק ובאיראן ובסוריה ובירדן ובכל מיני מדינות, נעקרו מבתיהם, אלה נעקרו, כולם יקבלו איזשהו פיצוי שתקים קרן בינלאומית, שאין לי ספק שהיינו יכולים להקים קרן של 100 מיליארד דולר, שהייתה פותרת את כל הבעיה הזאת. אבל בשביל זה צריך מישהו שיקום ויגיד, אני מוכן שיראו לי בחזה. מה רוצים הפלסטינים? מה? הפלסטינים יסכימו בסופו של דבר למתכונת הזאת פלוס מינוס. כולל החמאס, שאני חושב שאנחנו כבר מאחרים את המועד לדבר איתם, עוד מעט הם לא יהיו רלוונטיים, ויקח לנו עוד כמה שנים להבין שאז נצטרך לשבת עם הג'יהאד. אז כדאי עכשיו לשבת עם החמאס ולדבר איתם, אני אומר לכם את זה, אני הרגתי בחמאס, אני פגעתי בחמאס יותר מכל ראש ממשלה אחר. באופרת יצוקה. אבל איתם אין לנו בעיה להגיע להסכם פוליטי, משום שהם לא יעשו איתנו הסכם פוליטי, ואנחנו לא נעשה איתם הסכם פוליטי. אין להם שום טריטוריה שאנחנו צריכים לתת להם, אין על זה ויכוח. אז צריך להגיע איתם להסדרים מעשיים, טכניים, שיאפשרו לשקם את רצועת עזה ולהפוך את רצועת עזה למקום שאפשר לחיות בו. זה בידינו. אבל אנחנו פוחדים, אנחנו מהססים, וגם התמונה הפוליטית היום היא לא רלוונטית. התמונה הפוליטית שלנו, את זה, בזה. הרי התחלתי בזה שאמרתי שיש לנו ממשלה שלא רוצה שלום. אפשר לשנות את זה. אבל אני אומר, אם היה קם אדם שיכול היה להקרין לציבור את הסוג הזה של נחישות. אבל גם לרצות. מה? אבל גם לרצות בדרך הזאת. אם הוא לא היה רוצה, הוא לא היה קם. אני מתכוון על מישהו שרוצה ושמוכן לקום. הוא יהיה ראש ממשלה. אני לא מנהל את העסק פה, חבר'ה. אני בקושי אורח שאוכל כמה פיסטוקים. יוסקה, בבקשה. קודם כל, אני חייב להגיד שהרצאה כה מעניינת, אנחנו כולנו אסירי תודה לך. שנית, רציתי לומר שאפשר לשנות את המסגרת. למשל, אפשר לתת לכל העזתים תעודות זהות. לכל? העזתים. תעודות זהות תשנה את מצב של עזה היום. תעודות זהות איזה? ישראליות, מה זאת אומרת את זה? חוץ מזה, אני חושב שמה שנדרש הכי הרבה בישראל היום זה גיוס חובה. אילו היה היום גיוס חובה בישראל, הכל היה אחרת. של ערבים, הוא מתכוון ש... אני מתכוון. מה אתה אומר על זה, של ישראלים? אני אומר שתעודות זהות לעזה זה סיפוח. כן. והמשמעות היא שינוי
שההשלכות של זה הן הרבה יותר רחבות מעזה, משום שעזה בלתי נמנע שזה יחול גם על תושבי הגדה. ואז, כן, ואז אנחנו חדלים להיות מדינת ישראל שאנחנו רצינו. בברירה בין מדינת ישראל הזו לבין מדינת ישראל בלי שטחים ובלי פלסטינאים, אני מעדיף שתהיה מדינת ישראל בלי שטחים ובלי פלסטינאים. זה בעצם הברירה שאתה מציג. אז אני אומר, אני מעדיף את זה, ואני חושב שאחרי שהמדינה הפלסטינית תקום בגבולות האלה שתיארתי, ואנחנו ניפרד, אחרי שאנחנו, הפצעים של המאבק הפנימי קצת יגלידו, המדינה הפלסטינית תהיה בעלת הברית הכי טובה שלנו, הכי מעשית שלנו, ושתי המדינות הללו יכולות לחולל מהפך שישנה את פני כל המזרח התיכון ואולי גם מעבר לכך. אבל אתה מדבר על מדינת בובות. למה אני מדבר על מדינת בובות? אני מדבר על מדינה עצמאית לגמרי, שלא יהיה לה צבא. אבל שאנחנו לא ניכנס לתוכה, אנחנו לא נשלוט בה. אנחנו לא נשלוט בה. אני בעד להקים היום נמל מים עמוקים בעזה. אני בעד הסרת הסגר הנוכחי כפי שהוא מתנהל בעזה. אני בעד הקמת מים, נמל מים עמוקים כדי שהעזתים יוכלו לחיות את חייהם. אני בעד זה שתהיה להם הספקה של חשמל 24/7. אני בעד זה. הרי הכל שטויות. אנחנו אומרים אם יהיה להם נמל מים עמוקים הם יוכלו להבריח. הם ראיתם את המנהרות שהם בונים בלי ש... מה? איך? אוניות הם יכולים... כן, אז זה הכל, אנחנו חיים, אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים כדי לשכנע את עצמנו, בעיקר לשכנע, לשכנע את הרחוב שכל הזמן מאיימת עלינו, נשקפת עלינו סכנה. אנחנו האימפריה שרוצים להשמיד את איראן. איראן מדינה של 80 מיליון אנשים, עם מתמטיקאים ברמה הכי גבוהה בעולם, עם יכולת טכנולוגית משופרת מאוד. אז אנחנו רוצים להשמיד... אבל כמה רקטות אולי רקטות משכם או מג'נין או מעזה מאיימים על עצם קיומנו. אנחנו מרמים את עצמנו, משכנעים את עצמנו בבדותות ומצליחים לברוח את הבעיות. יש גם בדות, אם נצרף את כל מערב ארץ ישראל לישראל, יקרו משברים, לא יקרה שום דבר. אבל אני לא רוצה לצרף את מערב ארץ ישראל לישראל. אני מכיר בזה שזה ארץ ישראל, ואני מוכן לוותר על זה כדי להשיג שלום ולאפשר לפלסטינאים to exercise the right of self-determination. כן, אבל זה מתנהגות. זה למה? בזה אני מוכן להתבקר איתך, פרופסור. ניצה, רגע, סליחה, אזרחי ישראל להשיג. תראה, קודם כל, אני אגיד לך משהו. קודם כל, בואו ניתן להם זכויות שמגיעות להם, שאנחנו לא נותנים להם כבר עשרות שנים. עכשיו התחיל תהליך. אגב, אני כשהייתי ראש ממשלה, כינסתי לראשונה, הקמתי גם את החברה הכלכלית למען ערבי ישראל, ועשיתי ועידה ראשונה של ראש ממשלה למען ערבי ישראל, כינסתי בבית בלפור, אני לא אומר אף פעם בבית שלי, זה לא היה אף פעם בית שלי, ולא הרגשתי ככה, אבל בבלפור זה מאוד ראש הממשלה. זימנתי בערב הוועידה הזאת 15 מובילי דעה ערבים מישראל, אף אחד מהם לא היה חבר כנסת או שר, ו-15 מובילי דעה מישראל, אנשים מהשורה הראשונה, היה עמוס עוז, היה יהושע סובול, היו כל מיני אנשים שהם, זהו כדי ליצור איזה סוג של פלטפורמה של הידברות. ובוועידה הופעתי ואמרתי, במשך 60 שנה, אז היה 60 שנה, עכשיו זה יהיה 75, אנחנו במשך 60 שנה קיפחנו את תושבי ישראל הערבים, את אזרחי ישראל הערבים. הקיפוח הזה לא היה מקרי, אלא היה מתוכנן, הוא היה חלק ממדיניות. לא עוד. לא תקופחו יותר. ובכל התקופה שאני הייתי ראש ממשלה, עשיתי את כל מה שאני יכול כדי ליצור פתיחה של דרך. נדמה לי שדווקא במציאות הפוליטית שנוצרה בשנה האחרונה, יש איזשהו צעד אחד נוסף קדימה. אבל אני אומר, לפני שאני כופה עליהם את הגיוס בצבא, אני רוצה ליצור את הנסיבות החברתיות שיגרמו לכך שהם ירצו לשרת בצבא. חלק מהם רוצים, חלק מהם לא רוצים, וחלק שרוצים גם משרתים. אלה שרוצים משרתים. יורם, בבקשה.
לנושא שדיברתם עליו בדקות האחרונות, התשובה שלך היא, אם יקום אדם אחד שיחליט לו שהוא רוצה לעשות ויסתכן, אפשר. אבל המערכת החברתית-פוליטית השתנתה כל כך. האם יש סיכוי לשינוי במערכת החברתית-פוליטית? אחר כך יבוא גם האדם הזה. זאת יותר שאלה אם הוא רוצה בכלל, יש מישהו שרוצה בזה. נניח שיש אחד שרוצה ומוכן להסתכן, אבל ההגמוניה השתנתה בשנים האחרונות. השאלה השנייה שאני רוצה לשאול אותך, ואחר כך אספר לך משהו. השאלה השנייה מסקרן אותי, ולא הבנתי כל כך, מה גרם לשינוי הדרמטי בתפיסת העולם שלך? אשתו. אומרים שזה היא, אומרים שזה הילדים, אומרים שזה אחרים, אני מכיר את החברים שלך, אני מכיר את הילדים, אני מכיר את הילדים, אני משכת להיפגש איתם. מה בכל זאת, מה בכל זאת, מה גרם לשינוי הזה? והשאלה, והנושא הנוסף, בעוד חודש יצא לאור ספר מעניין מאוד של יגאל קיפניס, שמספר על הדרך למלחמת לבנון הראשונה. וכמו שהוא חשף מסמכים מרתקים בארצות הברית, בספר הקודם שלו על הדרך למלחמת יום כיפור. נכון. פה גם יהיו דברים חדשים מרתקים שמתבססים על מסמכים כאלה. אחת הטענות שלו היא שזה לא הייתה מלחמת שולל שנעשתה על ידי שרון, אלא שבגין היה מודע, מעורב, בכל המהלכים. מה דעתך על העניין הזה? אוקיי, חיים ביקש, אני אשיב לך. נשים לכולם ביחד, כי אחרת לא נגיע, יש פה עוד... אז אולי נרשום את השאלות. אני פלסטיני וזה הכל בסדר. אני חושב שהבעיה זה איתנו. הבעיה זה אנחנו, ישראל. נכון. והמצב הפוליטי היום הוא כזה. יש שלושה מוקדים, נקרא לזה מוקדים תקשורתיים לפחות, שעושים את הסדר יום. זה הימין הקיצוני, סמוטריץ' ואח שלו, בן גביר, ביבי, ונניח גם בנט, באיזשהו מובן. מעבר לזה, נאמר, מרכז ועוד הלאה, כלום. לא קיימים. לא מגיבים, לא מייצרים אלטרנטיבה. מה שאתה מדבר, אתה מדבר איתנו. לא קיימת שום מערכת שעומדת ממול, ולא רק שמתנגדת, היא מייצרת מה שנקרא תשובה נגדית, או התייחסות אחרת. אני התחלתי להתייאש, אני לא רואה איך זה יכול לקרות. זה בעצם, אני חושב שיורה מתכוון לזה, וזה אמרתי, בוא, אני גם אשאל את השאלה. ועכשיו השאלה, מה עושים? איך אפשר להתמודד עם הדבר הזה? כי זה הולך ושוקע. היום להיות שמאלן, שלום, גם פה, זה ממש כמעט כלל. גם פה זה גם קשה. גם פה יש כאלה. אפילו פה. אין לי בעיה עם זה אגב, זה בסדר אגב. הכל בסדר. כל הכבוד. אבל מי... אחד במצב טוב, אני פושע אוסלו. אם אני כותב בעיתון שקפה, נס קפה יותר טוב מקפה של אוסם, פושע אוסלו, אל תשמעו לו, זה 100 תגובות כאלה. כלומר, אנחנו הולכים ודואחים באלה שרוצים לדחוף את מה שאתה אומר, ואנחנו כולנו חושבים אותו דבר, כולנו ו... רובנו. מי שחושב ככה. מי שחושב. יגאל מת להוכיח שהגסי חושב אחרת, וזה לא נכון. הוא חושב כמוהו, אנחנו חושבים כמוהו. והשאלה מה עושים כדי להתמודד עם זה, כי אני בדרך הרגילה, מפלגת העבודה, מרץ, כל מיני דברים כאלה, זה נראה הולך ושוקע לכלום. ומנסים לשפר את הכל עם אוטובוסים, אבל מה עושים בעניין הזה אם יש לך פתרון? יוסי קהלת. כך. אם הוא יזכור, אני לוקח לכיוון אחר לגמרי. אני רציתי לשאול אותך כאיש ימין וליכוד לשעבר לפני עשרות שנים. מרכז חופשי. אני לא מזוהה עם הימין ולא תומך בימין, אבל אני די מוטרד ממה שקורה בימין עצמו, כי יש לו השלכות על העתיד שלנו. והכוונה שלי היא, אני זוכר, לא כל כך מבוגר, אבל אני עדיין זוכר את הליכוד כילד בשנות ה-70 וה-80.
כמפלגה שמונהגת על ידי אנשים עם אינטגריטי, פרלמנטרים טובים, הרבה ריאל פוליטיק, ובצמתים גורליים מקבלים הכרעות שיש בהם הרבה פשרה וכו'. וזה הוכח כמה פעמים, בגין עשה את זה, ועוד כמה. בגין עשה את זה, שרון עשה את זה, רבין עשה את זה. אוסלו זה ההפך מכל מה שרון. כן, אבל רבין הוא לא איש ליכוז. לא, לא, בסדר, אני מדבר על מנהיגים. אני מסתכל על מה שקורה מאז שהליכוד מונהג על ידי נתניהו, והאופן שבו הוא חיבר ממש בדבט ביולוגי את הימין הקיצוני והחרדים ויצר איזשהו גוש מונוליטי, שתוקע אותנו, ואני שואל את עצמי, מה צריך לקרות כדי שהימין, ואני אומר שוב, אני לא תומך מהם, יחזור להיות מה שהוא היה פעם, איזשהו גוש שיכול לחבור לשמאל כמו בשנות ה-80, לקבל החלטות גורליות שאולי ילכו לכיוון של יותר מרכז-שמאל, כי אני לא רואה את זה קורה, אנחנו ממש שבועים על ידי הימין הקיצוני והחרדים, וככל שעובר הזמן זה רק הולך ומחריף. אני שואל את עצמי, אולי אם נתניהו לא יהיה, הוא ירד מהבמה הפוליטית, אבל גם אז אני לא רואה את זה ממש קורה. הייתי רוצה לשמוע איזושהי הערכה שלך או תחזית. מה צריך לקרות כדי שנחזור? תודה, יוסי. מאחר שאנחנו מאוד מתקדמים בזמן, אני מבקשת מהשואלים הבאים, קצר, קצר, קצר מאוד. בבקשה, יחיאל. קודם כל, תודה על מפגש מרתק. קיבלת 10 שניות. המשטר הקואליציוני בישראל אולי פעם היה סביר והיה אפשר לחיות איתו. כל שאנחנו מתקדמים בזמן, המשטר הקואליציוני פשוט לא מאפשר לאף ממשלה לעבוד, והבעיה הכי גדולה, מה שעושים זה כיבוי שריפות. שום נושא אסטרטגי בכל תחום, אפילו תחבורה, כלכלה, לא יכול להיות מטובל, אין המשכיות, לא בחינוך בשום דבר. מה להערכתך, איזה סוג של משטר במציאות שקיימת במדינת ישראל יכול להיות לדוגמה משטר נשיאותי כמו בארצות הברית, משטר חצי נשיאותי כמו בצרפת או משהו אחר? תודה. אלכס ורפי, גם אתה רוצה יוסקי? לא, אני רוצה לגמור. אז מילה כל אחד מכם, כי אנחנו רוצים לשמוע על התשובה. לא, אני רוצה שאלה מאוד קצרה, משהו מאוד קצר. אני אומר, אנחנו חיים בעולם הדימויים, וגם ב... העולם הזה, ישראל, מקום שהוא טוב, יש לנו הייטק, יש לנו צהל, מותג מעולה, יש לנו חיל האוויר. מצד שני, מדינות ערב היום זה דבר מאוד רע. הרוסים חשבו שיש להם צהל. כן, אבל אני אומר דימויים אפילו, אני לא אומר הוא טוב או לא טוב, אני אומר, מבחינת הדימוי, זה נתפס כמשהו מאוד טוב וחזק. עכשיו, מדינות ערב זה דבר מאוד גרוע היום. זאת אומרת, אין מדינה אחת ערבית שמצליחה. עכשיו, השאלה היא למה שאנחנו נרצה שאפילו האנשים האלה בחברון יחיו רע, למה שלא לתת להם לחיות טוב במדינת ישראל? רפי, אחרון, בבקשה. אוקיי. קודם כל, תחושה של החמצה, כן, מה קרה אחרי שהחליפו אותך, מה שנקרא, כלומר, כי התהליך הזה היה באמת נראה מבטיח. והנקודה שלפני שאנחנו מדברים על שינוי בפלסטינים, בחמאס, כל הדברים, אם לא נשכיל לייצר מערך שיש בו אכיפה פה בארץ, אכיפה של חינוך למשל, כי לא נוכל לשנות את החמאס אם אנחנו לא נוכל לשנות את החרדים או את הקיצונים בתוכנית עצמנו. את עצמנו באיזשהו אופן, על ידי כוח של מדינה, לא מבחוץ. מבחוץ אני מבין למה עזרה של המדינות תאפשר לנו לחולל שינוי מערכתי בכל האזור. מה אתה מבקש שהוא יציע כפתרון, יופי? מה השינוי? איזה סוג של שינוי או איך לעשות את זה? אכיפה חינוכית. אוקיי. בסוף. בסדר. אולי, רבותיי, אני אשתדל בקצת. אתה זוכר או לתת לך תזכור? אתה זוכר את כל מה שנשאלת? אני זוכר את מה שאלה. אני אגיד לך. אם אני לא זוכר, אז ממנה לא חשוב מה שאני אומר. ואם אני זוכר, אז תכף אני טוב. שני דברים, יורם. שני דברים. קודם כל, בקצרה, אני אגיד את הדבר המובן מאליו, בוודאי שאשתי השפיעה עליי והילדים שלי השפיעו עליי, אני גאה בזה שאני, הבית שלנו, של אליזה ושלי, היה הבית שבו היה מותר להגיד הכל, לדבר הכל,
ואף אחד לא הרגיש שיש איזשהו מעצור שצריך להגביל אותו. היה להם אבא שהיה מזוהה עם עמדות פוליטיות מסוימות וכו', לא הייתה שום בעיה להגיד לו שהוא מטומטם ושהוא מדבר שטויות ושהוא זהו. זה לא נזקף לחובתו של אף אחד, הייתה עבירה חופשית לגמרי, והילדים שלי גם עד היום מרגישים ככה לגבי הבית שלנו, וגם מרגישים, וגם, אני חושב שזה גם עשה אותם לאנשים יותר טובים, אבל זה סיפור, בלי שום קשר לדעות, היום אנחנו כמובן הרבה יותר קרובים. מה שאבל השפיע עליי במידה מכרעת זה דווקא התקופה שהייתי ראש עיריית ירושלים. כי אני הייתי מאותו חלק בליכוד שגדל על ערכים של דמוקרטיה ושל שוויון ושל חמלה ושל הגינות ושל שלום. כל הכבוד. ושל שלום. זה עם כל מה שאני מזהה, בעיקר רטרואקטיבית, כחולשות אדירות שהיו למנחם בגין, זאת הייתה המעטפת שהוא דיבר עליה. ולכן, כשאני ראיתי שאנחנו בירושלים, אין שום סיכוי שב-30 השנים הקרובות, עם המשאבים שמדינת ישראל מוכנה, אנחנו נוכל להפוך את ירושלים, את מזרח ירושלים, מעיר שהיא עולם שלישי, למשהו שהוא מתקרב לאיכות ולהתקדמות של החלק המערבי של העיר. אמרתי, איזה סיכוי יש שאנחנו נעשה את זה בכל השטחים שאנחנו שולטים בהם על מיליוני פלסטינאים. כלומר, זה מראש, אנחנו גוזרים על עצמנו להיות מדינת אפרטהייד, אם אתה רוצה. וכשהספקות האלה התעוררו אצלי, כשנשבר חומת הברזל הזאת של הרטוריקה השחוקה והמתלהמת על ירושלים הנצחית והמאוחדת והבלתי מחולקת לנצח נצחים, אז כל העניין הזה השתנה, ומכאן חל השינוי הזה. עכשיו, אני אגיד במשפט אחד, אני בספרי כותב, עכשיו, השבוע יצא דרך אגב ההוצאה האנגלית של הספר שלי בקרואן, בעריכה אחרת ובפורמט אחר, משום שהספר בעברית היה ספר לישראלי, 900 עמודים, לאלה שיש להם זמן לקרוא, אמריקאים אין להם זמן לקרוא לכל השפילים שלהם. אבל כתבתי בספר בעברית שאני באתי לבגין, באמצע המלחמה, בעקבות טלפון שקיבלתי בעיצומה של המלחמה מהנכד של פרופסור אלימלך אורבך, שלא הכרתי אותו והוא לא הכיר אותי. הוא צלצל אליי והוא אמר, תקשיב, אני בקו הראשון בלבנון, באו אליי אתמול והוציאו אותי כי אשתי ילדה, ואני קיבלתי 24 שעות זמן לבקר את אשתי וכו', כנראה שחשבו שאם הוא לא יראה את הילד שלו שהוא נולד, יכול להיות שאחרי זה כבר לא יזכה לראות אותו, כי הוא עלול להיהרג שם בלבנון. הוא אמר, תקשיב, אנחנו, כל ההודעות שמספרים זה שטויות, אנחנו מתקדמים לכיוון כביש בירות דמשק, ואנחנו ממשיכים הלאה, וכל מה שמספרים זה הכל שטויות וכו' וכו', תדבר עם בגין, תעשה משהו, תעצור את זה. הוא אומר, אנחנו שומעים שהם מפירים את הפסקת האש, אנחנו מפירים את הפסקת האש. הוא אומר, אני נמצא שם, אני מקבל את הפקודות. בשמונה בבוקר הלכתי ללשכת ראש הממשלה, קיבל אותי חיל קדישאי, אני אומר, אני רוצה לראות את ראש הממשלה. הוא אומר לי, אני לא יכול עכשיו לשבת אצלו פרופסור אלימלך אורבך, תמתין. הכל צירופי מקרים, יוצא אלימלך אורבך מהחדר שלו, אני ניגש אליו, מציג את עצמי, ואני אומר, אתה באותו עניין? הוא אומר, איזה? אני אומר, הנכד שלך. הוא אומר, מה קרה לנכד שלי? אני אומר, לא, נולד לו ילד, הוא התקשר איתי. נולד לו ילד? מזל טוב! אני אומר שהיו לו הרבה נכדים, נורא עכשיו. בקיצור, הוא לא יודע משום דבר. באתי לבגין, ואני מספר לו את הסיפור הזה, והוא אומר לי, אי בני, תגיד לי, מה אתה רוצה, שאנחנו נגיד שאנחנו מפירים את הפסקת האש? אני אומר לו, אבל אנחנו הולכים לכביש בירות דמשק, החיילים לא יודעים את זה. הוא אומר, מה אתה רוצה, שנודיע הודעה פומבית שאנחנו מתקדמים לכביש בירות דמשק? בקיצור, אני אמרתי כך, מאז אמרתי כך, שלא יספרו לי שמנחם בגין לא ידע לאן אנחנו מגיעים. נקודה. להגיד לך שהוא ידע את כל התכנונים ואת כל המניפולציות, בהכירי את אריק הוא עשה גם כמה מניפולציות שבגין לא ידע עליהם. אבל זהו אחר. דן מרידור אומר שבאמת, דן מרידור אומר שהספר הוא רציני ואמיתי, ושהכותרת מלחמת שולל של הספר של שיף ויאמי זה לא רציני. אבל מה שהוא חושב של, אני לא יודע מה הוא חושב היום, אבל אני מניח שמה שהוא חשב אז, או מה שהוא אומר,
בהקשר הזה, זה בעיקר להטיל את האשמה על אריק. ואני אני רואה את הדברים בצורה יותר, אני חושב שבגין אטם את אוזנם מלשמוע ועצם את עיניו מלראות, אבל זה לא שזה הוסתר. אבל הכי חשוב בעתיד. עכשיו, מה עושים? אתה שאלת מה עושים, אתה שאלת מה עושים, ובמידה מסוימת אתה שאלת על הימין. וכולי וכולי, עם אנשי איכות החיים שלך. כן, מילות סיכום שלך. אנחנו נאלצים לעצור את זה בגסות, בגסות איובה ונוראה, אבל אם אתם תסכימו להישאר עוד כמה דקות, יוסקה בטח... רגע, לא הגענו לאחר, תנו לגמור. אבל שנייה, אני רוצה לסיים משהו. אלא, יושב ראש. אני... עשה, לי אתה תיתן כבוד בתור יושב ראש, פה אתה לא נחשב. מה אתה חושב לך? מה שכל הצרות בחיים הם בגלל נשים. בגלל נשים, כבר אמרת לי, זה לא מרשים אותי. מה שאנחנו נשאר עוד כמה דקות, אם אתם תוכלו ויש לכם פנאי, אנחנו מאוד נשמח. אבל שוב, כדי לעמוד בזמנים, מה שאנחנו רוצים להגיד, קודם כל שזה היה... כולן על השאלות, החשובות. הוא יענה על כולן, אבל למען הפרוטוקול, אנחנו רוצים לסגור עניינים כמו שצריך. אתה מרשה לי? בעצם לא. מה שרצינו להגיד באמת, ונמשיך אחר כך, זה ש... אנחנו אפילו לא יודעים איך להודות לכם, אנחנו, ואני מדברת אל שניכם, משום שפועלת להצטרף, אולי הגעת בשבילו, אבל אנחנו רואים את זה ככבוד שלנו, ואנחנו ממש שמחים שגם את באת. זה בשבילו. ולך אנחנו רוצים לומר באמת שאנחנו מודים מקרב לב. הדברים שלך היו מאירי עיניים. מרתקים, נפלאים, ובו יש לך מפרופסור אגסי, אולי אתה תגיד כמה מילים על הספר שלך ולא אני. אז אני יכול לשיר אצלי. זה מתנה בשבילך, מה זה אומר? זה שלך. שנית, לגבי כל ספר, אף פעם אין חובה לקרוא ספר. אני יכולה לספר את זה. זה תמיד אומר שנתן לי ספר. אין חובה לקרוא. השאלה הכי מעניינת הוא לא נעליה, ואני יישב איתו ראש בראש. רגע, הוא יישב, יש עוד אנשים ששאלו ולא נעליה. זו אותה שאלה. מתי זה? כן, השאלה היא מה הולך להיות. כולם שאלו פה אותה שאלה, הוא רוצה לענות עליה. תתבד פרחים, בסדר. בא לכם. מה מיוחד במילה? משובה. אהוד, מה עושים? אז זהו, אז השאלה הגדולה שאותה נשאיר באמת לסיום, שכולנו כבר רוצים לדעת, מה עושים? מה עושים? מה נעצל אותנו ואמור לנו מה עושים? קודם כל, זה יהיה יומני ואפילו חשוב. אני יושב כאן, לשמאלי יושב פרופסור... הוא עכשיו גם כותב איתי. מה? כן. היא כזו ש... איך אומרים? זה מאפשר לי לשמוע על... אפילו עמדת פנים של צניעות, אוקיי? אז אני לא רוצה להתיימר, אבל אני חושב כך, תראו אותך. בתוך המערכת, קודם כל, בבחירות ב-2006, שאני הקמתי, זאת אומרת, אריק הכריז עליה, ובפועל אני הקמתי קדימה ובניתי אותה ורצנו לבחירות, וקיבלנו 29 מנדטים, והליכוד בראשות ביבי קיבל 12 מנדטים. ההנחה שהימין הוא אבוד היא הנחה לא נכונה. השאלה היא, מה שקרה לפי דעתי, וזה עצוב מאוד, אבל זאת עובדה, פשוט זו עובדה שאי אפשר לחלוק עליה, שמ-2009 מול היכולת, הייתי אומר, בעיקר הרטורית והפרפורמית של ביבי, אני לא רואה בו אדם בעל ערך מעבר לזה. אני לא חושב שהוא, אני חושב שהוא אדם רופס, חסר יכולת לקבל החלטות, שחקן שיכול היה להיות המצליח ביותר על במות ברודווי, הוא שחקן, אבל הוא הצליח ליצור מצב שבו לא היה אחד שעמד מולו שהצטייר להיות מישהו שמסוגל להיות מנהיג של מדינה. ואם אנחנו נסתכל לכל אורך השנים, מי התמודד מולו לכל אורך השנים האלה, מ-2009 עד 2021, אף אחד לא הצליח. מה שקרה ב-2021 זה
זה שהמאזן הפנימי השתנה בעיקר בגלל העובדה שחלק מהימין הקיצוני הזה של גדעון סער ושל נפתלי בנט הלך עם השמאל הקיצוני, אבל לא שהחלוקה הפנימית השתנתה. עכשיו, מה ש יכול לשנות את זה, יש פה כל מיני גורמים שיכולים להשפיע, גורמים בינלאומיים עם האמריקאים. אני רוצה להיות זהיר, אבל אני אומר, בזמנו כשאובמה היה נשיא, בתקופה הקשה ביותר של אחרי הבחירות לשניות של אובמה ב-2012, שביבי ארגן לו קמפיין בחירות פה של תורמים למיט רומני של מיליוני דולרים בירושלים נגד זהו, שהפך את איפאק לסניף של המפלגה הרפובליקנית. הם עכשיו לא תומכים בביתו של צ'ייני, ליאת צ'ייני, שהיא תומכת גדולה של ישראל, משום שהיא הייתה נגד טראמפ, אז איפאק לא תומך בה. כלומר, אנחנו שינינו את כל ה... זהו, ישבתי עם האנשים של אובמה ושאלתי אותם, מה יהיה עכשיו? יש 4 שנים. מה הוא אומר לעשות? הוא אומר, אין שום סיכוי שהוא אי פעם יצביע נגד ישראל. הפעם היחידה, למרות שביבי רמס אותו והשפיל אותו וביש אותו והעליב אותו, אמריקה, בקיצור, בגלל כל מיני סיבות מורכבות שאי אפשר, הזמן לא מאפשר לנו, אמריקה לא עשתה את מה שיש בכוחה, היה בכוחה והיא יכלה לעשות, אילו הייתה רוצה לעשות, וזה לקחת סיכון שאיפאק יהיה נגד ושכמה היהודים עשירים לא יתמרו, ולכפות על ישראל את מה שישראל לא מוכנה לעשות בעצמה. עכשיו, כדי שהמציאות הזאת תתרחש, צריך א', שאמריקה תרצה לעשות את זה, וזה, אני אמרתי, תיארתי לרגע את המציאות המורכבת בתוך אמריקה ומה, איך זה מתגלגל. והדבר השני, שמתוך המערכת הפוליטית הקיימת שלנו... וגם את רוסיה כדאי לגייס לעניין, מול איראן. תראה, אני לא רוצה עכשיו להיכנס, דיברתי על זה בבוקר ברדיו, זה שאמריקה אומרת שאיראן קרובה לפצצה, וישראל אומרת שאיראן קרובה לפצצה, אז כל אחד אומר את זה למטרות הפוכות. Yeah. האמריקאים אומרים את זה כדי להסביר למה חייבים לעשות הסכם מיד, yeah. והישראלים אומרים את זה כדי להסביר למה צריך לעשות התקפה מיד. Yeah. בברירה בין שני אלה, אני בעד העמדה האמריקאית, yeah. שאומרת שצריך לעשות הסכם, ושהגרעין האיראני הוא לא כל כך קרוב, וכשהוא יהיה ממש קרוב, כבר יהיה לנו דרך להתגונן בפניו. גם זה צריך לקחת בחשבון. אבל זה סוגיה אחרת. אני חוזר לעניין המרכזי, שאתה שאלת, שאתה שאלת, שאתה שאלת, ושבמידה מסוימת... יחין שם. מה צריך שיקרה כאן? צריך שבבחירות הקרובות, בהתמודדות, יפציע מתוך אחת מהמערכות הפוליטיות מישהו שיש לו את הכושר לתת ביטוי לדברים האלה בעוצמות שיכולות לחולל שינוי בדעת הקהל. האם זה בלתי... לא, ופה העניין, הימין, אני אגיד לך משהו. הציבור הזה שתומך היום, זה לא הציבור של הליכוד שאנחנו הקמנו אותו ב-73, או של תנועת החירות, או של גחל מלפני זה. הציבור הזה... זה השוליים האלה שברטוריקה מתלהמת אפשר לגרור אותו. ברטוריקה מתלהמת אפשר לגרור אותו גם לכיוון הזה. אבל צריך לדבר ככה. צריך לדעת לדבר ככה. אני אומר את זה כמובן למידה מסוימת של הצבא. יוסי בגין אמר שרבין ניצח ב-92 כי הוא התחפש לבגין. זה כאילו... זה יוסי בגין אמר, וזה לא נכון. אתה מדבר כמו נתניהו, זה לא נכון. אני לא אומר את זה. זה לציבור, מה שהוא רוצה לשמוע. לא, אני לא מדבר על התוכן. זה לא נכון. אני לא מדבר על התוכן. בתוכן שאני מדבר עליו, של לעשות שלום, ולהפוך אותנו כאן למעצמה אדירה שכל מדינות ערב יסתובבו סביבה משום שהן מייחלות לזה. אני מבקר הרבה באמירויות, אני מכיר את המנהיגות שלהם. אני התחלתי את הקשר איתה הרבה לפני הסכמי אברהם. והם אנשים אינטליגנטיים, והם אנשים משכילים, והם אנשים נאורים באמירויות. Yeah. גם מדברים אנגלית יותר טובה מרוב המנהיגים שלנו, דרך אגב. וגם למדו בבתי ספר יותר טובים מרוב המנהיגים שלנו. אז אני אומר, גם
אפשר לתאר את התמונה האלטרנטיבית, לא בכל רפא, ולא בהתנצלות, ולא בחרדה, אלא מתוך עוצמה. הצרה היא שצד אחד מדבר מתוך עוצמה מעושה, והצד השני מדבר מתוך חולשה מובנית. והצד השני לא היה מדבר עם איזושהי עוצמה פנימית, עם איזושהי אמונה לוהטת. אתה לא שומע את האמונה הלוהטת הזאת. מה שקרה בבחירות האחרונות ב-2019, ב-2020, ב-2021, היחידי שדיבר על מדינה פלסטינית הייתי אני, שלא השתתפתי בבחירות. מרץ לא דיברו על זה. הפלסטינים רוצים את זה. מה? אני רוצה את זה. אני דואג למדינת ישראל, אני לא דואג לפלסטינים. הם לא רוצים. זה לא נכון. אנחנו יכולים לכפות עליהם אם אנחנו רוצים. רבותיי, רבותיי. אוקיי. אני חושב שצריך להגיד תודה מעומק לב. א', על הנוכחות שמכבדת אותנו, ב', על ההרצאה המעניינת, וג', והחשוב ביותר, שדיבר היום איש שלום. אני מחשב. תודה רבה, פרופסור. תודה רבה, פרופסור. למה אני לא מבין? למה אני לא מבין? למה אני לא מבין?